סתם. אוקיי, אני מתנצל על זה, החלפתי אוזניות בתודה לתורם מקופי, ועכשיו צריך להבין את האודיו מחדש. טעות שלי, עשינו ריקאפ של מה שקרה בפרק הקודם, והתחלנו את השיחה עם הבן אדם שבא לדבר עם, לדבר על ההרפלים. עכשיו יש אודיו. אוקיי. אז אם יש לך קשר משפחתי או חפץ או משהו שאתה יכול להביא שאני יוכל לעשות סקראי למקום ואז אני יוכל לדבר עם אחד מהם או דרך תקשורת אחרת, אתה חושב על זה רגע ו... אני, זאת אומרת, אין לי שום קשר משפחתי אליהם, אבל אני יכול לבדוק, אני חושב שאולי אם מישהו לקח מהם משהו, זה כנראה ידיון, אני צריך לשאול אותו אם הוא עדיין שמר משהו, זה היה מזמן. יש עוד הרפלים בעיר? חוץ ממך? אני לא הרפל. זאת אומרת, חשבתי שאלתם מישהו שיודע עליהם, אני הייתי ב... ליוויתי שיירה שעברה דרך לונגסאד לפני 3-4 שנים? התארחנו בפונדק שלהם, זה היה מאוד נחמד. אוקיי. הם חבר'ה מוזרים, אבל המקום טוב והשחר טוב. אוקיי. אז אם תוכל להגיד את מי שאמרת שהוא אותו בן אדם או... אם אני זוכר, זאת אומרת, אם הוא... אם מישהו יעשה זה, זה כנראה דיון, זה אלה שלוקח מזכרות מכל מיני מקומות שאנחנו עוברים בהם, אז... הוא במקרה הפלינג? לא, הוא חצי רוק. תוכל רק לעשות לי טובה קטנה, ועבור אז כזה מבב ומוציא מפה וכזה, אתה יכול רק לסמן לי בערך את האזור, קרוב? איזה מפה נתן לו? יש לנו איזה מפה של ה... לא, אין לנו מפה כזאת של האזור. אני חושב, לבן מת... אף לא קנינו מפה של כל... סורד קוסט. אוקיי, אז אני אשאל אותו על כמה ימי רכיבה מפה בערך, ובאיזה כיוון. שנייה, אני רוצה לבדוק, אולי יש לי... כאילו, נגיד לי שיש לנו איזושהי מפה במפה בזה, אבל אולי אין. אוקיי, יש לי מפה של כל הסורד קוסט, תיקח לי רגע והיא עצומה. כן. טכניקלי, חודש וחצי רכיבה. אבא, הנקודה היא שאני רוצה להבין. שוב, בעתיד אני גם מתכנן, אולי אני או שיר, אני יודע שגם שיר אולי תהיה את היכולת הזאת, לעבור מרחקים גדולים מאוד מהר. זה... בהערכה שאנחנו יודעים מיקום כלשהו, יש לנו משהו משם. בגלל זה אני רוצה לעשות סקראי או זה, כי... או חפץ לעשות עליו סקראי, או מישהו יודעים אבן, ספל, הביא משם בירה, בקבוק יין. אוקיי, 10,200 על 6,600. אוקיי. No great global elimination, this should do it. Yeah, it's big. כן, הבעיה שלא ידענו את הכיוון הכללי, אז רציתי גם... לא, את הכיוון הכללי אנחנו יודעים איפה הם בכללי. אנחנו צריכים מספיק מדויק להתחיל להטיל לחשים לכיוון. כולכם יכולים לעבור לסורד קוסט אם אתם רוצים. It should be open for navigation. Where? אה, סורד קוסט. וואו, זה תראה. איפה פרסמנו את זה? זה למעלה משמאל. Let me pull everyone. In a water deep. זו מפה טובה. כן, אז ובכל, אם אתם ככה, אתם יכולים, נראה לי, אתם יכולים ללכת לסרגע, לספרייה שלכם, לסטאדי, ובטח שם מפה של הכל, אז הוא אומר, אנחנו נמצאים פה, ככה מצביע על ווטר דיפ, ואז ככה פשוט עוקבים אחרי הדרך הראשית, לונג רוד, לטרייבור, ולונג סאדל. זה שבועיים, שלושה, אולי ארבעה מסע, תלוי בתנאים. אוקיי. וזה לאורך הדרך פשוט. כן, כמובן על סוסים עם... על סוסים טובים. אוקיי.
אנחנו לא... אפשר לראות שוב את המסלול? כן, אני לא... או את היד? פשוט תלך עם הלונגרום. כן, זה מין כזה... המסלול הימני או השמאלי? אה, הנה. אוקיי. ולאן זה הולך? עד איפה? כזה. אוקיי. בסדר גמור. זה לא נורא מדי, אנחנו יכולים להגיע לשם... אין לאף אחד מאיתנו קסם מקצר תהליכים? לא בינתיים. אפשר אבל לעבוד על זה. כאילו אם נקנה קסם רמה 6, אני חושב שזה כאילו המג'יק סרקל שבטח יש להם שם, אבל אנחנו לא יודעים את המיקום. טוב. נחשוב מה נעשה. אני מניח שלמיד נייתן טרי סטרייד או משהו כזה. שווה לשאול את מידנייט לגבי טריסטרייד ואולי לעשות איזה איך קוראים לזה סקריינג לעץ גדול באזור שם. טריסטרייד זה רק היא, אבל אתה צריך טרנספורט ויה פלן. טריסטרייד זה 500 פיט, רמה 6, יש לה לחשים רמה 6 אם אני זוכר נכון. לא, אין לה עדיין. רמה הבאה תראו לה. רמה הבאה היא תוכל להגיע לשם. דרך אגב, מה אנחנו עושים עם זה שאין לנו את קיירו? אנחנו צריכים נראה לי עוד מישהו, לא? כן. צריכים לגייס. צל. טוב שאתה פה. כי אנחנו צריכים את העזרה שלך באישור גיוס. איך אנחנו אז מוצאים מישהו? אתם רוצים להלך לשאול בזירת הגלדיאטורים? אנחנו מפרסמים שנפתח מקום one single exclusive slot to the top tier adventuring. זה לא company, זה לא group, זה... אוקיי, הסרגל עכשיו אמור להיות בסדר. Death squad. מה? הסרגל עכשיו אמור להיות בסדר. נייס. אמרתי death squad. זה לא death squad, זה לא opportunity of life. אוקיי, אנחנו עושים ככה, אנחנו יוצרים שלט, ועל השלט הזה כתוב בכל מיני מקומות על השלט, למעט המרכז, רשום opportunity of a lifetime, exquisite experiences, כל מיני משתתי מחץ מפוצצים. אחרי שהוא מראה לכם את הכיוון ככה על הדרך, זאת אומרת, הנה, יש לכם את המפה, אתם רואים? פה זה לונג סדל, אנחנו נסיים כאן, זה הדרך, אתם צריכים ליווי. כי אני יודע, אני מכיר עוד כמה אנשים שישמחו לקצת עבודה מרוויחה יותר. אני לא מצטרך. לא, אנחנו מתכננים להגיע לשם אם כבר ברגע. אנחנו נגיע לשם קצת יותר מהר מזה. רגע, אבל מה השירותים שאתם נותנים? כן, שיר לוחש לו כזה ומצביע לברוס, הוא קוסם! היא אומרת את זה בקול רם? לא, היא עושה את זה כזה לחישה. הוא קוסם! אני לא יודע אם הוא יבחין או לא, אבל... יש לו איך להגיע. אוקיי, טוב. רגע, אבל מה עוד השירותים שאתם נותנים? אתם כאילו פשוט מלווים אנשים וזה? כן, שמירה, הכרכרות, הדרכים האלו לא בטוחות כמו שהלורדים אוהבים להגיד. אתם עושים חיפוש של מוצרים לקנייה? מה זאת אומרת? אתם צריכים חלב? אנחנו רוצים לקנות משהו בעיר. אנחנו רוצים... אם נביא לכם כסף, תקנו לנו שימפנזה? זה כזה... מסתכל עליך רגע? זה... יש סב. יש הרבה סב, חבוב. הוא מצביע לכיוון כללי מערב. יש שם יער, בטח תוכלו למצוא קופים שם. כן, אבל זה זמן, בגלל זה אנחנו מוכנים לשלם זמן. אנחנו... אוקיי. אוקיי, אנחנו יכולים לשלם לכם כדי לתפוס שימפנזה? אתם רוצים לשלם לי לתפוס שימפנזה. חיה, לא פצוע. זאת השאלה הבאה שלי. כמה חיה? חיה... מידנייט? כמה חיה צריכה להיות השימפנזה? One thing though. I want you to keep it safe. And we are... אני פונה למידנייט. going to apply changes אחרי שנחזור
אני רוצה לבלות עם השימפנזה הזאת את ה... את הימים הדרושים. אתם יודעים שמדובר בחיה פראית, זה לא בדיוק... ניסיתם לבדוק בגן חיות בווטרדיפ? לא. לא. די לא. אולי תתחילו שם. אם אתם... אם אתם צריכים אולי סיוע יותר טוב, אז הוא פשוט ככה מחפש איזשהו משהו לכתוב עליו, תופס כנראה איזשהו פריט קטן ומשרבט עליו כתובת. יכולים לתפוס אותי פה, אבל אולי כדאי שתחשבו טוב טוב מה אתם בכלל רוצים. אל תדאג. אוקיי, בסדר גמור. טוב, אז אנחנו נשמח אם תדבר עם דיון. מידנייט, יש לי עוד שאלות, אני מניח? מידנייט? כן, סליחה. יש לך שאלות? אני צריכה שהוא יהיה שימפנזה ושהוא יהיה חי. לא. זה אנחנו נטפל אחר כך, יש לנו את הכתובת של הבחור, זה נחמד. השאלה אם יש לה עוד שאלות לגבי ההרפרים? אני צריכה איש קשר. דקול. בסדר, אז אם תוכל לשאול את הבחור, אנחנו נהיה פה, לפחות ביום יומיים הקרובים. רגע, מה עם שם תיאור, ציור של מישהו את היהודי? יש לך? אני לא כזה צייר טוב, אני כנראה יכול לצייר לכם את כמה אנשים שם. לא בטוח כמה הם באמת חלק המשפחה רק עובדים בשביל הפונדק. שיר, בוא נעשה רגע עם מיינר אילוז'ן וננסה לתקן לעשות את זה. אתה יכול לתת לנו תיאור כללי, ואני כזה אומר לתוכף את שיר לבוא ולעשות את ה... כן, זה כזה פרוטפרטי מיינר אילוז'ן ופרזנטיישן. אז כאן אמרת שונות, כן, יופי, טיק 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 טיק. אוקיי, הוא... שנייה. האמת שרגע, האמת שיש לי משהו מעניין בשביל זה. לעמוד את פעי ממורי ולקרוא את הזיכרון שלו? כן, לא? זה יכול לעבוד. האמת זה יהיה נפלא בשביל סקריינג, זה כנראה יביא לך פמיליארטי. שנייה. אני כאילו מנסה. אם יש לך דטקט פוץ, תבקש ממנו להיכנס לו לראש. אלון. כן, אני בודק את ה... אם יש לך דטקט פוץ מוכן? כן, לא נראה לי. אני בודק אם יש לי באלה דטקט פוץ. רגע, מודיפיי ממורי לא זה, אבל מודיפיי ממורי לא זה. זה הייתה בדיחה, זה הייתה בדיחה, מודיפיי. שיט, חשבתי שזה אולי משהו שיש שם משהו שיכול לעזור לי, אבל כן, דיטקט פוט זה כנראה הדבר הכי שיכול לעזור לי. יש לך? לא. טוב, אז שנפגוש אותך אחר כך. שאלה אחת יש לי. יש לי שאלה. יש מהאזור הזה יבול מיוחד, יין, שיחר, משהו שרק הם מייצרים? רגע. אני חושב שבעיקר מה שהם עושים זה זאת מין גם חווה קטנה, כמה שאני זוכר. יש להם כל מיני חיות מוזרות שם, כנראה, אם הייתי אומר, אם צריך להגיד משהו שהם מייצרים זה את זה. לא, השאלה אם אתה יכול לקנות משהו שמגיע מהאזור בשוק פה. אני ממש בספק, למה שמישהו יבוא מלונג סדל משהו? עשית טיול משם, אז סחורות עוברות משם לפה. ויש פה מרקט גדול. כן, היו צריכים ללוות איזושהי משלחת למירבר וחזרה, אז דבר נדרך לונג סדל. אין לי גם את הקסם הזה באף אחד מהספרים. יואו, איזה מפגן, עד שזה בערך הקסם הזה הכי שאני צריך. טוב, אז צריך לקוח מגילה. אז אני אתן ל... אנחנו יכולים לקנות את הקסם הזה, לקנות, זה קסם גילה רמה 2, זה כאילו כלום. רגע, את השאלות שלו, אני אלך פה לדרקון המוזאב, וישאל אם הגיעו משם איזה ספרים.
אוסף קוסמים משוגע, יכול להיות שייצא איזה ספר מוזר. אז אתה בא לחנות קסם שם ליד ושאלת את הבן דרקון וכזה משהו מלונג סדל, משהו של ההרפלים. אתה רואה אותו חושב לרגע? כן, כמובן, the harpel treatus. איך אומרים טריטוס בעברית? החיבור, משהו. מסה. ואתה רואה ככה, והוא ככה הולך רגע, מביא איזשהו סולם, טפס לקומה השנייה של של הארון, ו... ו... פשוט קש... זה... אהה! ושולף איזשהו מין ביינדר קטן, לא בדיוק ספר גדול, ו... לא, למעלה באמת, זה חיבור די רציני, אבל לא הרוז הכי טוב, הוא שכה יורד למטה ומראה לך את זה, ודי כתוב שם, פחות או יותר בצורה הכי בסיסית שאפשר עדיין לעשות משהו רשמי ויפה, כתוב על הדראו, מאת הרפל. האמת היא שיש לי עוד רעיון. אוקיי, כמה זה יעלה? אני יכול להשאיר לכם את זה, זאת אומרת, תשאיר לי, בוא נגיד, בוא נגיד... אני אגיד לך שאני פשוט רוצה לעשות סקראי ולהשתמש בזה כאנקר. זה לא מקור משם, זה עותק. יש לי רעיון. בכל מקרה ירצה לקרוא את זה, אבל... אז נגיד שני קופר ליום ותשאיר לי פיקדון של 5 זהב למקרה ואני צריך לעשות זה, להעתיק את זה שוב? אוקיי, יש לך את המקור? לא, איפה עסקתי זה? בירבי. לא, כן, מישהו שעבר שם בעבר, אני כבר לא זוכר מי בדיוק, רצה להיפטר מכמה דברים של כסף, אז קניתי ממנו זה, אז חשבתי שזה יהיה מעניין. תודה, אם השירה לא 5 קופר ביום. ביקש 5 זהב פיקדון ו2 קופר ליום. אוקיי. רגע, ערן, אני אשאל שאלה. טלפטיק בונד. כמה אפשר להבין דרך זה משהו? בוא נראה מה כתוב. 8 willing creatures, psychically linking. can communicate telepathically through the bond over any distance. זה די שפה, זה לא... לא, אבל even if they not have common language, כלומר כן. זה לא בהכרח... לא, זה אומר שהקסם מתרגם את השפה. הבנתי, אוקיי. אז זה לא יעזור לי להעביר את התמונה שאני רוצה. בסדר. טוב. ערן, כן. בווטרדיפ, בהרפתקה של דרגון אייס, לא איזה קוסם שמחר שירותי העתקת לחשים בסופר זול? זה הבן דרקון שמידן דרכה לבקר, הוא גר אצלכם בחוטר שני בלוקים ליד, והוא מוכר מגילות. אוקיי, אז בוא נראה כמה עולה להעתיק אצלו דטקט פוץ. יש לו. אפשר פשוט להשתמש ב... ברשימה הרגילה, דיטקטור זה לא משהו נורא מסובך, הוא כנראה חופשי למכור לכם את זה. כי לפעמים יש לזוכר יש ממש מחירים אקסטרה זולים בשביל העתקה לקוסמים. אני אשתמש פשוט במחירים הרשימה. זה סקנד לבל, נכון? הוא רוצה 200 גולד תמורת זה. אז אברוס, שנצא מחר בבוקר אחרי שנעשה יום של חיפושים, אני אלך לחפש בארינה, נשלח את סן ללכת להביא, לשאול בהרבה מקומות כמו אצל בלקסטאף ואחרים,
ומידנייט עסוקה בדברים אחרים עכשיו. או היא גם תוכל לעזור, או שהיא תחפש שימפנזה בבית החיות. אני רוצה ללמוד את הקסם, אז כאילו תנו לי ללמוד את הקסם, זה ייקח לי כאילו 4 שעות ללמוד את זה. אם סיימתם אני אלך לעבודה. כן, תודה. נחזור אליך. אם אני אמצא משהו אצל דיון אני אחזור, אני אביא לכם. מידנייט נותנת לו מטבע פלטינה. אתה מסתכל על זה, וזה ברור שמידנייט כרגע די שילמה לו את השכר דירה לחצי שנה הקרובה. יש עוד משהו שאתם צריכים? תקדם, תראה את זה בסדר האינטרסים שלך, תעלה את למצוא את החבר שלך קצת ב... אוקיי, אני לפחות צריך לדווח להגיע לעבודה היום, אבל I'll see what I can do. אנחנו נשמח לראות אותך מאוחר יותר גם. וכי אנחנו... משהו שאנחנו רוצים לעשות, ואני רוצה ממך לא להילחץ, אנחנו רוצים לקרוא את המחשבות שלנו, כדי בעצם להבין את התמונה. אתה רואה את כזה, אוקיי, מה זאת אומרת? זה יהיה כסף של קריאת מחשבות, שאני מבקש ממך לא לנסות להתנגד לי, זה רק בשביל להוציא את הדבר הזה ספציפית. זה יכאב יותר אם תתנגד. זה לא יכאב בכלל. אני לא מבטיח לך. וזהו, מה עוד אנחנו יכולים... כאילו, באמת שאני מבטיח לך שזה לא שום תהליך זה, אתה... אל תעלב, אני לא מתכוון לסחוט אותך על שום דבר, זה לא מאוד מעניין, יש לנו באמת רק אינטרס מאוד מאוד ספציפי שאנחנו צריכים למלא. וכמו שאתה רואה, אנחנו... משלמים טוב. זה יהיה לך משתלם. אוקיי, אני אוכל להגיד אם זה מרגיש לא טוב לעצור באמצע? כן. אוקיי, אני מוכן לנסות כל דבר פעם אחת. אוקיי, נהדר. אם אתה לא תרצה, אולי החבר שלך ירצה. אנחנו נשלם לשניכם. נו לא סייף וורד. טוב, אז צל, אתה תלך לבלק סטאפ ותתרוצץ ברחבי העיר, תחפש הרפתקנים, אני אלך לבדוק בזירה של הגלדיאטור, אם יש מישהו שרוצה לבוא? אוקיי. למה אנחנו מחפשים הרפתקנים? פיירו חסר. אנחנו כן, אנחנו צריכים אנשים... אז הבחור דטיק יוצא החוצה, סוגר אחריו את הדלת, והמצלמה נשארת על הדלת, אולי קצת זום אין כדי שפחות רואים רק דלת, ואז אנחנו שומעים שוב דפיקה על הדלת. עומדת עם פיק גב. ואנחנו שומעים דפיקה על הדלת, ואף אחד לא עונה לדפיקה על הדלת, ועוד יש עוד דפיקה על הדלת, ואז היא פשוט נפתחת. ומאחוריה אנחנו רואים כמעט כלום, כי כל מה שיש מאחוריה די חשוך, אבל רואים שבברור מדובר בהיכל מאוד מאוד גדול. אנחנו רואים פרצוף מזוקן מאוד, זקן ארוך, שיער ארוך קשור ומסודר, לובש מה שנראה כמו סרבל מאור, והוא ככה מסתכל מסביב, ולפי הפרופורציות רואים בברור שמדובר בגמד, והוא ככה מסתכל פנימה לתוך החדר, איפה ש... המצלמה עם הגב, ואומר, רגנר, רגנר, אתה פה? מי? מה? איפה? מי אתה? תזדהה לפני שאני שולחת אותך חזרה לתוך הבית. מי את לא נמצאת שם, זה במקום אחר. זה לא אצלנו. זה לא אצלכם. אני מניח, באיזה מקום זה נמצא בדיוק? זה בחדר שלך. אוקיי, אני מניח אז שאני בדיוק עבדתי כנראה על איזשהו כלי מסוים, אתה יודע, פשוט זה מה שרגנר עושה להנאתו, הוא פשוט מכין כלים מכל מיני סוגים, הוא פשוט... כן, מישהו קורא לי? כן, טמבל, יאללה, בוא, בוס רוצה לראות אותך. אני בא. אני רגנר מסתכל על ה...
נשק שהוא מכין, אני אסיים אותך אחר כך. איך רגנר נראה? אוקיי, הוא גמד, כן, אז הוא מן הסתם לא מאוד גבוה. יש לו זקן ג'ינג'י, קשור בשלוש צמות שהוא מאוד מאוד גאה בו. יש לו עיניים ירוקות. כרגע הוא לא עם שריון, אבל כשהוא עם שריון הוא עם שריון רציני בדרך כלל. הוא בנוי בצורה מאוד פיזית, הוא רגיל לעבודות פיזיות קשות, נפחות, והוא רגיל לעבוד עם הידיים, אז הוא מאוד שרירי. והוא מוצק, כמו שגמד טוב צריך להיות. אז רגנר ככה עוזב את מה שהוא עובד עליו ויוצא החוצה, והדלת נסגרת, ואנחנו רואים איזשהו קטע קצר של הוא פונה לתוך איזה מערה כאן, תוך מערה אחרת, חלקן מוארות, חלקן לא, כי גמדים, ולבסוף אנחנו רואים גמד לבוש בגלימות יותר נקיות, יותר מסודרות, לא משהו מפואר מיוחד, יושב מאחורי שולחן אבן קטן, שנראה כאילו הוא כולו עשוי מחתיכה אחת של אבן, והוא פשוט עובד על כמה מסמכים, כותב משהו, ומסתכל על אחרי שנכנס. אחלה, אני אשתמש בזה בשביל... לא, אני רוצה... אתם יכולים לתת לי רק הדשוט. שור. אני יכול לחתוך את זה איך שאתה רוצה. כן, פשוט הדשוט, תן לי ריבוע של הדשוט. אין מה. והוא מסתכל עליך, או, הנה אתה, כנס. סגור את הדלת. כן, רגן הבא, סוגר את הדלת. אוקיי, והוא מתקדם. אני מניח שזה כרגע היכל של ראש השבט? זה יותר השיפט מנג'ר. אוקיי. אז בסדר, הוא פשוט סוגר את הדלת ונכנס, כן. טוב, אז הבנתי שיש לך קצת בעיות בזמן האחרון. קצת תפוקה שלך קצת ירדה. חברים שלך, זאת אומרת, אתה בדרך כלל ראיתי אותך פחות בפאב אחרי העבודה. הבנתי שיש איזה שהן צרות. שמעתי שאתה חושב על ללכת לטייל לך איפשהו. אני בטוח שזה לא משהו רציני, אבל אני כן הייתי שמח אולי לצאת לאיזושהי משימה או שליחות בשמנו. אני יודע שיש לא מעט דברים שאני מרגיש אולי שאני אוכל לעזור יותר לקדם את האינטרסים שלנו, אומה הגמדית, מחוץ לשבט שלנו. יופי, כי הבנתי מאנשים קצת יותר גבוהים ממני שיש איזשהו משהו שבדיוק מתאים לבן אדם כמוך. או. גם הוא גמד? כן. אז כמעט רוב הרייסז יכלו להיות מישהו יותר גבוה ממנו. בן אדם כמוך אמרת גם. גמד כמוך. עידן? עידן? יש לך, זאת אומרת, קיבלנו איזה משהו ש... קיבלנו דעה מוזרה, משהו שעלול להשפיע למען האמת על העתיד של כל השבט. משהו שאולי שווה לבדוק. וכרגע אין לנו יותר מדי יותר מדי מגנים לשלוח, ואם אתה בכל מקרה לא מרוצה כאן, אתה רק אומר את זה כאילו זה כאילו זה סוג של אמור להשפיל של אתה יש לך עבודה אבל אתה מתקשה להיכנס לתפקיד שלך, אז אם זה משהו שאולי מתאים לך אז אפשר לנסות. אולי... רגנר מתחיל להעדים, מעבר לזקן, הפנים שהוא מתחילות להעדים. הוא מסתכל ככה בצד, ליד השולחן שלו, מרים איזשהו פתק אחד ומחזיק אותו, כאילו רגנר אמור להבין מה זה. אתה לא יכול מושג במה רוצה. קיבלנו את זה לפני כמה ימים. הוא ככה מסתכל על זה יותר והוא ככה מנסה ליישר את העיניים שלו. מתברר שיש איזושהי מישהי שעושה צרות בממצולות. צריך לטפל בה. איזושהי טוענת לכתר.
משהו ש, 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 שצריכים לברר. זאת אומרת, אם היא כן, אם היא לא, יש לה את השלכות לכאן ולכאן, אבל... זאת אומרת, זה כרגע בגדר שמועה, אז... אתה יודע, אם תחכה והוא מחזיק את זה שוב כזה ברישול. אם אתה חושב שזה מתחת לכבודך על הרדוף אחרי שמועה, אז... ליד החוף, הוא ככה כאילו כבר מתחיל לשים את זה לכיוון הפח שלו. רגע אחד, אם זה נכון, אז אנחנו חייבים לבדוק את זה. אתה יודע כמה כאלה אנחנו מקבלים כל יום, כל חודש. יש כל מיני שמועות. ועדיין. זאת אומרת, מה שאומרים פה זה שהיא בית לשושלת מלרקין. אתה יודע מה זה מלרקין? מלרקין. תגלגל היסטוריה. אני אגלגל היסטוריה. אוקיי. בוא נגלגל. גיידנס לעצמי. הומו רדין, מי אלה מלרקין? אוקיי, רגע, וגיידנס. עוד D4. 23. מלרקין הוא מה שאתה יודע, הם אחד מהשבטים העתיקים יותר שנחשבים אבודים. זאת אומרת, הם היו באזור ממצולות, אבל הם נכחדו לפני 1,000 שנה בערך, ואף אחד לא שמע עליהם מאז. אז ככה, זה כמו שמישהו יטען לך, כן, אני נזר של משה. כן, בטח. אבל שוב, זה טונים לכתר. כנראה שכדאי לבדוק את זה? כן. היא כבר... אני לא אומר שזה נכון, רוב הסיכויים שזה לא נכון, אבל... היא כבר עשתה את השיעורים שלה יותר לפחות נראה לי מחצי האנשים שמטוענים את זה, היא מכירה את השושלת. כן, אבל היא טוענה שאתה נצר לשושלת מלרקין, זאת אומרת, kind of far-fetched. זה השטויות, יש לנו חובה בתור גמדים לבדוק את העניין הזה. אם היא באמת שייכת לשושלת והיא תיפצע או שיקרה לה משהו, זה יהיה עוול לעומת הגמדים כולה למשך דורות. אתה רואה שהוא קצת מחייך חצי חיוך של יופי, הוא תפס אותך במשהו ואולי עכשיו תרד לו דאגה מהראש. אז אם יש הכוח לזה, יש שיירה יוצאת לכיוון סילברי מון מחר בבוקר. יש לי כוח לזה, יש לי כוח די ויותר לזה, אני אומר, ואני חוטף לו את זה מהידיים. ואני שם את זה בכיס. יש משהו נוסף שאני יכול לעזור לך? בזה עזרת לי מאוד. אני שמח, ואני יוצא מהמקום. אתה מתחיל לארוז ציוד. אתה יוצא מהחדר, אנחנו נקח את הדלת נסגרת, ו... ואז שוב אנחנו רואים את הדלת, ואז שוב דפיקה בדלת. מי מבין הארבעה הנותרים עונה? צל. אני עונה לדלת. פותח את הדלת. צל פותח את הדלת ב... רגע, אפשר עידן? לא, אתה רוצה את זה, אתה רוצה את זה. לא, שנייה. גם אתה רוצה את זה. לא, אתה רוצה שזה יהיה אצלי. לא, פותח את הדלת. אני מסתכל, מה אני רואה? אתה רואה גמד, זאת אומרת, הוא בערך מגיע לך לאזור קצת פחות מהחזה, הוא לבוש בשריון, לא נראה לך נורא איכותי, אבל מטופל כמו שצריך. אני מסתכל על הגמד. שנייה, אתה רואה שיש לו... אבק דרכים וקצת בוץ דבוקים לו לשולי הגלימה וככה עם תיק על הגב, ואני מניח שאולי הדבר הראשון זה שהוא נפנף מולם את הפתק הזה ו... אבריל מלרקין, זה פה? אוקיי, אני מסתכל על הגמד, אני מסתכל על הדלת, על הדלת יש את אחת הכרזות שאנחנו מחפשים... עושים גיוסים. אני צריך להבהיר שבאמת הוא נראה כאילו... הוא כרגע בילה באמת איזה 3-4 שבועות בדרכים ודי לא עצר לנוח. אני מסתכל על הגמד. אני מסתכל על הדלת. על הדלת יש את אחת הכרזות שכתוב שם הזדמנות של פעם בחיים, exclusive experience,
looking for new recruits. אני מסתכל על השלט, אני מסתכל על הגמד, אני אומר לו, כבר יש לנו גמד, אני סוגר את הדלת. אגב, אני רוצה רק לפרט, עכשיו שאתה רואה אותו והוא לבוש ומוכן לדרכים, הוא כרגע... רגע, שחר. אני הלכתי. עכשיו שיר יכולה לבוא. כן, אז אתם, אז בזמן שציל פתח הדלת, שיר כבר הלכה לתיק צד, הייתה מוכנה ללכת לזירת הגלדיאטור ולחפש איזה גלדיאטור שיצטרף, באה לפתוח הדלת, ציל מופיע פותח, מסתכל, סוגר, מה עשית? ואז היא פותחת את הדלת בעצמה. שלום. היא רואה, יש רגנר כזה ככה. את הגרזן. הוא בא פשוט לגרזן את הדלת. פשוט כזה, היא לא מסתכלת על הגמד, היא מסתכלת לאחור ואומרת, צל, אני מבינה שאתה בעיר, אבל עמדתי ליד הדלת כבר. טוב, את מי אמרת אתה מחפש? כששיר פותח את הדלת, אז היא רואה את הגמד מנה שסיפרתי בהתחלה, ובנוסף עכשיו הוא לא בוש עם הציוד, היא רואה שיש לו שני וורהמר, אחד שהוא עכשיו מחזיר, שניהם נראים מאוד מאוד יפים, אחד מהם בצורה של פרפר, של בטרפליי, עם השני חודים בשני הצדדים שלו, אחד אחר פשוט יש עליו הרבה מאוד סלסולים ודברים שהוא נראה מאוד מאוד יפה. יש לו כמה פאוצ'ים קטנים שקשורים אליו לחגורה. יש לו גלימה, יש לו את המגן שלו לידו, שהוא תמיד באיקון, והוא לגמרי לבוש, את יודעת, למסע, הוא לבוש לזה שיכול להיות להיות סכנות, הוא מתכונן, הוא מוכן לכל משהו אפשרי. אוקיי. אז מה שיר אמרה? אז שיר כזה סובבת לצל, אתה רואה על הגב שלה את המגן הגמתי של השבט שאתה בא לחפש, שהיא בסבל של לב ההר, העתיק שהיא לקחה והיא סוחבת על הגב, ויופי, ואז סובבת חזרה אליך, את מי חיפשת? כן, עם גלגול של 23, אתה רואה את המגן הזה, זה מיד כזה, מיד בראש שלך זה, where the fuck did you get that? כן. צל רואה ששיר מתעכבת ליד הדלת ואומר, נו, הוא בטח ייבהל בדיוק כמו כל השאר, אתה רוצה להיות אחד הרקרוץ? יאללה, בוא איתי. והוא גורר את הגמד, עוד אין לי שם, אל החצר האחורית. אתה מוכן לדבר שלך? צל לא מחמד פה שיחה. חכה רגע אחד. תנח לי. שנייה רגע אחד, יש לי כאן... קודם כל, האם הגעתי בכלל לכתובת הנכונה? האם אתם יודעים מי זוהי אותה אבריל? כן, אנחנו מגייסים. רגע. אנחנו מגיעים לחצר האחורית, ואני צועק, Bring on the test! Now! אין לכם ממש חצר אחורית, החצר האחורית שלכם זה טרול סקול אלי. כן. איזה טסט, צד? מה, את עורת ידיים איתך? מידנייט! מה? אתה שומע את המאמי הגג של הגג? זה כזה, ועכשיו במיוחד הראשון, מידנייט, מיטי אלסור, בבקשה. אתה רואה את הראש של מידנייט מהגג של הבניין כזה? מידנייט, טסט, נאו! מסתכלת על הגמד, צועקת כזה, אתה גמד, נכון? קקי של יונים. רגע אחד, אני... האם אתם יודעים מי זו אבריל? אין לי זמן למשחקים. אתה מדבר על המלכה של הר תחתית? אני מדבר על זו שטוענת שהיא המלכה של הר תחתית, כן. כן, על אבריל, היא המלכה שם, יש לך כבר נצינים. אבל אני לא, אנחנו לא מאלה שניתנו לך פרוטקציות. אתה באמת צריך להוכיח את עצמך קודם. מידנייט! רגע, בסדר, תן לו שנייה לדבר, שינשום שנייה. אוקיי. מידנייט, נראה לך שלמטה יש זמן לנשום? באמצע קרב יש לך זמן לנשום, מידנייט? אוקיי, קודם כל... תנו לגמד לדבר. את, הוא אומר ומצביע על שיר, מאיפה יש לך את המגן הזה? מהר תחתית. לקחתי אותו. המלכה אפילו אמרה שזה בסדר שיש לי אותו. יש לי אפילו, היא כזה שולה, מראה לו את האדמנטייט וורפיק,
זה היה של המלך שם. מבחינת רגנר זה, מבחינת זה שאתה פורג' קלריק, זה הנשקים שבדרך כלל אוהבים על גמדים זה בדרך כלל פטישים, זכות הכלים שמשמשים אותם בכל מקרה שזה פטישים ווורפיקס, ולמצוא כזה אדמנטייט זה או מישהו שילם הרבה כסף או כן זה השח למישהו חשוב. אפשר להסתכל על זה ברשותך? אבל לא לקחת, אני אצוד אותך ואת לא ישאר אותך כלום תגנוב את זה, כך תראה. אני נשמע לך בטרודת, אני רוצה רק להסתכל על זה. כך אוקיי, אני רגנר לוקח את הוורפיק הזה ובוחן אותו, רואה אם יש עליו איזה שהם מיתורים מיוחדים, סמלים, משהו שמעיד על מאיפה הוא הגיע. לא, הוא פשוט נראה כמו אדוונטייט וורפיק, הידי שלו קצת משומשת, אבל הכלי עצמו נראה כמו שנראה כלי שעשוי ומצופה באדוונטייט, נראית ספוטלס. האם הוא יכול להעריך מתי הוא יוצר לפי הסימני שימוש? יש לך מיומנות שקשורה לזה? I'm a forged cleric. אוקיי, יש לך מיומנות שקשורה לזה? סמית טולס, מייסון טולס, גלגל סמית, רגע, שוב, מה השאלה? השאלה היא, לפני כמה, אני מנסה להעריך לפני כמה זמן הדבר הזה יוצר. גלגל סמית טולס עם אינטליג'נס. אינטליג'נס. אוקיי. אינטליג'נס, אתה שומע מלמעלה, הוא חתם על ויתור ביטוח בריאות וכל השטויות, לפני שאני דופק את הלוס סלע בראש? אני רץ פנימה, כן רץ פנימה, רץ החוצה עם פיסת נייר ועט, דוחף את זה לגמד לידיים, ותוך כדי שהוא עושה לו ככה עם היד, הוא אומר, אגב, כאילו, אבריל, אם אתה לא יודע, פתחה את החדר בהר תחתית, שרק המלך הגמדים, רק מלך הר תחתית יכול לפתוח. שנייה, הצל מגיע לכיוון רגנר, ושניכם עם העט והדף פתוח, ורגנר פשוט מחזיק את הוורפיק, ואני מניח מזמן קצת כוח אלוהי כדי לעזור לעצמו להבין. כן, ובו זמנית אתה מנסה לדחוף לו. אני אבקש ממך אדוני לשמור מעט מרחק. אז גלגל, ואני מניח שאתה רוצה לשים לך גיידנס. זה יהיה אותו גלגול כמו היסטורי. זה יהיה אותו דבר כמו היסטורי. כן, כן, רגע, אני מוסיף כאן קוסטום סקיל. כמה רגעים בבקשה? לא, זה לא יהיה כמו היסטורי. רגע, אני מסתכל על הדמות הנכונה. כן, זה יהיה כמו היסטורי. צל, יש לי רעיון משביל תרגיל, אני צריכה שלא תתנגד ללחש. Smith Tools Intelligence. אוקיי, אז stats זה intelligence, אמרנו שזה intelligent plus proficiency. אם אני מפה מבקש ממך כזה, אני יכול לגלגל את ה-Smith Tools איכשהו? נראה לי שלא. לא, בוא נראה אם זה מגלגל טוב. נראה סבבה. רגע, זה הבלי פרופישנסי. זה פלוס 3? רגע, זה פלוס 3, כי לך יש אינטליג'נס פלוס 1. זה אמור להיות פלוס פרופישנסי, וזה אמור להיות גם פלוס גיידנס. הפרופישנסי זה 4, והאינטליג'נסי זה מינוס 1. ושכחתם את הסטון אוף גוד לק שזה פלוס 1. זה לא מחשב את זה? זה לא חישב את זה. או, זה מוזר שזה לא חישב את זה. אז אמרתי לך, תבדוק אם יש דברים שבורים, בוא נראה. סטון אוף גוד לק פלוס 1, to ability checks and saving throws. אפקט. יכול להיות שזה לא פועל על custom skills. רגע, stone of good luck יש לה bonus ability save, bonus ability check, custom plus 1. פשוט הוא לא מגלגל את זה מ... הוא מגלגל את זה מ-D&D ביון. כן. כי האינטליג'נס שלי זה מינוס 1. כן, האינטליג'נס שלך זה מינוס 1. בכל מקרה, פשוט תוסיף, במקום 24 זה 25 התוצאה, וזהו. אוקיי, מעולה, קיצור זה 25. תן לי רגע, אני רוצה לראות שאני מבין מה הולך שם. אז כן, ה-override יהיה עם אחד. אוקיי, רע, אני מזכיר לך, זה היה בתוך הקבר של המלך, לידו עם המגן.
הסטון אוף גודלה, כן, אני רואה שזה אמור לתת לך, משום מה זה לא... זה לא גלגל הזה, אני לא יודע למה. דרך אגב, גמד, מה השם שלך? והשריון שלי אני יודעת שהוא גם מעד מנטלית, אבל זה שילמתי הרבה כסף. יצרת סמית' טולס בעצמך, אבל בגלל שזה קאסטום, אז המערכת לא יודעת להתעסק עם זה, אתה צריך להוסיף מג'יק בונוס אחד. ואז זה אמור לעבוד. אתה יכול לרעד. אוקיי, זה 25. בוא נגיד שכלים אדמנטייט, בגלל שהחומר הזה פשוט כל כך עמיד, קשה לדעת בדיוק מתי הם נוצרו, אבל אתה יכול לראות שיש איזשהו פאר בעיצובים שלו, אתה רואה שיש עליו חריטות מיוחדות וכל מיני רונות גמדיות שמתארות תהילת עבר. הידית עצמה עשויה מאיזשהו עץ מלא רציני, הרבה שרואים שהיא קצת צרותה וחלקים נשברו. It's well worn, ו... וזה סוג של, אני חושב שאתה יכול לזהות את הקרפטסמנשיפ, שזה משהו שהוא they don't make them like they used to. אוקיי. זאת אומרת, אתה לא יכול לקשור ישירות זה שייך למלך, אפילו איזשהו מלך, אבל אני צריך להסתכל על הדבר הזה, זה בהחלט עתיק, זה מישהו השקיע בעיצוב של הכלי הזה, השתמשו בו כמו שצריך. אין חתימה של האומן? לא. אוקיי. השריון שלי, למרות שהוא גם מאדמנטייט, הוא לא מהקבר שם, את זה שילמתי הרבה זהב בשבילו. זאת אומרת, הדבר היחידי ש... זאת אומרת, הקפיצה היחידה שצריך בשביל שזה יהיה קביל לבית משפט זה פרובידנס. אבל חוץ מזה, it's all there. זה אכן נשק מרשים. במידה והוא באמת שייך למלך הגמדים של לשעבר, אני חושב שזה ייחשב תחת רכוש של אומת הגמדים עצמה, אבל זה משהו שהוא... לא? המלכה פה יש... אמרה לי שאני יכול להרים את זה. אני יכולה לקחת את זה. יואל, אני רוצה להבין משהו. אם יש רכוש עתיק ששייך לאומת הגמדים, זה למעשה חלק מההיסטוריה שלה, אתה רוצה להגיד לי שזה לא שייך? שאומת הגמדים לא תקווה שזה שייך לה? יש לזה שם? אם הנשק הוא בעל שם, כן. אין לו שם על זה. ערן, האם אני יודע על איזשהו מלך בעבר? האם כל הציורים של פיקאסו שייכים לספרד? לא. הם שייכים לפיקאסו, הוא מת. בעיקרון אם זה הנשק עם שם... ששייך לשבט גמדי כלשהו, השבט כנראה היה אומר לי יש זכות על זה ותוקף את המקום ולוקח לו את זה בידיים. אם אבריל צודקת, הפטיש שייך לאבריל. אתה יכול להגיד משהו על זיקה למסורת, אבל יש הרבה שבטים גמדיים, לא כולם בהכרח משתפים פעולה, זה לא סוג של ממלכה מאוחדת. וגם כמו שנאמר, זה משהו עתיק, ואם זה שייך למי שאומרים שהוא שייך, he's been dead for a thousand years. כן. המלכה כאן זה המלכה. זה יהיה שייך לאבריל, ואם יקרה למשהו לשיר, הנשק צריך לחזור לאבריל. אבל זה ברמה הזאת. המלכה אמרה שמותר לי לסחוב את זה, אז מותר לי. המלכה של אר תחתית לא המלכה שלי. אוקיי, אני מניח, אני לא זוכר שיש לנשק הזה איזשהו שם מסוים, אז אני לא חושב שאולי יקבעו עליו בהכרח בעלות. בכל מקרה תשמירי עליו טוב, זה אוצר היסטורי. והוא מחזיר את זה בחוסר רצון מובהק לשיר. אם אתה מוכן לעזור לנו, אנחנו יכולים לקחת אותך לראות מאיפה לקחנו את זה. אני חושבת שהמלכה אבריל הולכה לעשות משהו עכשיו, אז היא לא תוכל להצטרף. אבל אפשר להראות לך.
אבל אתה צריך לעזור לנו בהמשך שם למטה לרדת בקומות. בואו נגיד שמבחינת אבריל היא הדבר האחרון שאתם ראיתם שהיא עושה או אומרת זה שהיא החליטה להיכנס יותר ברצינות, היא הבינה שצריכה להיות יותר רצינית לגבי האספקטים הפוליטיים והבירוקרטיים של ההוכחה של הקליים שלה, אז היא הלכה לטפל בזה. מידנט מלמעלה צועקת, אבריל מנסה לכנס את מועצת הלורדים, שזה ייקח הרבה זמן, אז... אז זה מה שלך לעשות. צל, אתה מוכן שאני אטיל עליך לחש ואת לא תתנגד? לא? אתה יכול להטיל עליי. אוקיי. ערן, בזמן הזה ארוס. ואם זה בעל חיים, אל תשאירי אותי ככה חצי שעה. פחות. אתה רואה, מתחילה כזה להטיל את הלחש וכזה. אתם לא כיפים. ונעלם. זו החתולה שלנו, היא מסוכנת, תיזהר ממנה. או, בהחלט, בהחלט. אומרים לך על משהו שיכול כנראה לשבת על קורסה ואתה תשב עליו בלי שתשים לב וכנראה תמאח אותו. כן, היא יושבת על הגג רעפים של הבניין למעלה. כן, אבל היא כרגע בצורה שלה של מידנייט? של מידנייט, כן. אני מעולם לא ראיתי יצור כזה, אבל... אני יכול להגיד לכם משהו אחד. זה כזה, מחוץ להר, things are weird. ממש. בתור גמד אני יכול להגיד לכם שלזלזל במשהו שהוא נמוך מכם או קטן מכם, זו טעות קטלנית שהרבה עושים ועושים אותה רק פעם אחת. אמרתי שהיא מסוכנת. אני יודע, ולכן אני אקח את המילה שלך בעניין הזה. מידנייט מציע את הראש, זה גם מה שהמינוטאור למד. כן, מינוטאורים הם לא באמת חזקים. צל היה צל? איפה הוא? הנה הוא שם, למה אתה זז כל כך בר? היה מוריד לאחד, מנצח אחד בעבודת עדיין בשנייה. כן, בכל מקרה, וחזרה לעניינינו, מה אתם יכולים לספר לי על אבריל הזאת? איפה פגשתם אותה? מה, האם היא הציגה לכם איזה שהם הוכחות לטענה שלה? כאילו, אברוס יחזור עוד מעט לקנות, אז כאילו... אני לא יודעת. אתה רוצה לשבת בתוך בית ולשתות בירה או משהו כזה ולא להיות באמצע הרחוב שאנחנו רוצות? או, הכנסת אורחים, זה משהו שאני יכול להתחבר אליו, אני אשמח. רגע, אתה יודע איך לעשות מעגלי אמת? אם אני אעמוד עם מעגל אמת ואגיד לך שאבריל היא המלכה של הר תחתית, זה יספיק לך? מעגל אמת... איך אני אגיד לך? אף אחד לא אכפת מה את חושבת, אבל... אתה עושים את זה, הוא לא בהכרח יודע אם אני יודעת או לא. זה בדיוק האמת מה שבאתי להגיד. מעגל אמת עובד רק אם אתה יודע שהאדם שאתה שואל אותו יש לו את הידע הנחוץ לזה ולא מה שהוא חושב. אם... הכל בסדר? אם תשאל אדם משוגע במעגל אמת הוא יוכל להגיד לך שהוא מור הדין בכבודו בעצמו. רגע. איך אתה רוצה לאשש או... לבטל טענה של גמדה כזאת. אתה רואה פתאום את מידנייט פה כאילו. ובכן, תמיד צריך להיות איזשהו שובל בירוקרטי כלשהו, איזשהו מסמכים שמעידים, חפצים שיכולים להיות, יכולים להיות הרבה דרכים לאושש את זה, ואני בטוח שאם היא, מישהי טוענת שהיא תוכל... להציג בפניי את המסמכים. יש דרך מאוד פשוטה להוכיח לך את זה. יש בהר תחתית חדר. חדר שנפתח או זמין או יכול להיכנס אליו רק מלך תחתית ההר. כשתראה את אבריל פותחת את הדלת, אתה תדע. עירן, האם אני מודע למשהו כזה?
אתה לא מכיר את הר תחתית מספיק טוב. זה בסדר, כשאתה תגיע לשם ואתה תנסה לפתוח את הדלת, אתה תבין, אתה תראה מה כתוב על הדלת. ממה שאתה יודע על הר תחתית, זה מבוך עצום. זה, אתה, זאת אומרת, גם מדהים, you know dungeons, אבל this is the biggest one. זאת אומרת, הוא אומר שיש שם חדר שאפשר לפתוח אותו רק בצורה, רק אנשים מיוחדים ורק בצורה מיוחדת. אוקיי, that makes sense, שמעתי על דברים כאלו בעבר. אני אשמח לבדוק את זה, חוץ מזה שלבקר בעיר העתיקה זה, אני חייב לציין שזה משהו שאני תמיד רציתי. אבל יכול להיות גם שסקפטיות טבעית, סקפטיות בריאה אומרת לך שאולי הם הבינו לא נכון את המנגנון של לפתוח את הדלת, אולי הם עושו זה בטעות. אין טוב כמראה עיניים. אז בגדול אנחנו נראה לך את המקום, אחרי זה תעזור לנו למטה, ואז כשאבריל תחזור אנחנו נלך איתך ואיתה לדלת שתראה אותה פתחת. עסק. שיר איזה בשיטה ליד ללחיצה? קרציה, אתה רואה? כן, כזה, היא גם לא קבועה, היא מטר וחצי, זה קצי. זה לא, היא לא צריכה להוריד הרבה את הידיים, פשוט עושה. יופי, אז. אוקיי, אז מה אתם יכולים לספר לי על המקום? סכנות מסוימות שאתם יודעים עליהן? דברים שצריך להתכונן? כן, צל הוא מאוד מהיר, אז אם צריך לברוח נכנסים לבור שלו. נכנסים לבור שלו. יש לו בור. הבור אצלי. נכון. אבל אם צל רוצה לקחת אותו, לא אין לי מה, אבל כרגע זה אצלי. מהבור? אם אתה לוקח משהו, צריך להודיע. אם אתה לוקח משהו ששווה הרבה, צריך לשלם עליו. מנת כזה, רגע, אנחנו צריכים את הבור בכל מקרה. אני בטוח שהגעתי לכתובת הנכונה. חכו רגע אחד. רגנר שנייה יוצא החוצה ומנסה להסתכל האם הוא הגיע בטעות למוסד של משוגעים. לא, מה שאתה רואה זה אחוזה בגובה של 3 וקצת קומות, נמצאת באיזשהו רחוב יחסית פעיל בעיר. זהו, אתה רואה גם אנשים הולכים לקניות, זה סוג של מדרחוב כזה. צ'יר, את מוכנה להפסיק להטריד את הגמד ולדבר כמו בן אדם נורמלי? אוף, אבל רציתי להראות, רציתי לספר את זה מהתלמידים שלנו. טוב, בסדר, אוף, די. בינתיים, גבל מנסה לעצור את מישהו בדרך. סלח לי רגע, אתה יודע מה זה המקום הזה כאן? הוא אומר והוא מצביע על האחוזה. זה הפאב של, פאב גלגולת רול. לא? אתה יודע בבעלות של מי הוא? מי הם אותם אנשים? כן, נכנסו לשם כמה אנשים חדשים לפני איזה חודשיים. זאת אומרת, המקום היה חורבה עד אז, אבל הם שיפצו אותו, ושם גרים שם, ואפילו חדש את הפאב, אז יש מקום לאן ללכת בערב. הבנתי. תודה לך. המשך יום טוב. רגנר חוזר. אני מניח שאחרי כמה דקות גם אבא רוס יחזור. אבא רוס, אני יכול לתת פה את הבור? כאילו לפני זה אבא רוס כזה רואה את הגמד. אהלן. שלום לך. בוא תיכנס, מניח שבאת למבחנים שלנו. האמת היא שאני כאן בניינים חשובים ורשמיים של אומת הגמדים. בשביל אבריל. כן, אני רואה שכולכם כאן... אבריל, ביתו של... אני בטוח שאבורס הוא יכול לשנן את זה מאיזושהי סיבה או גלה, ביתו של בלה בלה בלה, עושה רגדה, כי נדבר איתה על כמה פעמים על המורשת שלה. אומר כמה שמות של אנשים שלו. אני חושב שהיא סיפרה את זה מתישהו. אני חושב, לא, אני חושב שמתישהו שמתי שדיברנו על השאיפות, וגם דיברנו על שאני מדולבל. היה קטע בפונדק גם שהיא אמרה, אני בת של בלה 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 בלה. כן, אני פשוט לא זוכר ולא רשמתי לצד. זהו, אז כשאתה אומר את השמות האלו, זה לא, אין מלרקין בכלל בשושלת, גם איזה 4 דורות אחורה, אבל זה כל מה שיש לך. מעניין, ואותם אנשים שציינת, אני לא מאמין שיש רשומות שלהם, האם מישהו מהם יכול להוכיח את הטענה של השושלת שלו? תראה, הטענה הכי טובה שאנחנו יכולים לתת לך זה העובדה שהיא נכנסה בדלת. כן, אני שמעתי, יש איזושהי דלת
רק... עידן, מיוט! כן, עידן, אם אתה עושה זה, פליז מיוט. אוקיי, אני בהחלט... לא מאוד מסוכן לרדת לשם. אני בהחלט אשמח לבדוק את המקום. אה, אמרתם שיש לכם כאן שחר? אני מבין, פונדק? כן. יש לכם שחר גם עדי, אני מניח. אה, אני רוצה ממנו, אבל... אוקיי, מה שיש לכם. שחר של גמדי עיר הוא לא כמו שחר של גמדי אר. אברוס, אני יכולה את הפורטבול עול עכשיו? כן, כן. היא לוקחת את הפורטבול עול, הולכת לנגר. תסלחו לי, את נחמד מאוד. אם תרצה לראות את המקום, אז אנחנו נצא מחר לדעתי. מוזמן להישאר. יש בדיוק התפנה לנו חדר, אתה יכול להישאר שם. אתה רואה את מידנייט באמצע הדרך כזה נציית ניסיון, אבל... מידנייט, אל תשכחי שאסור להוציא את הדפים שיש שם עם הנחשים. אני הולך ללמוד, חבר'ה. בכל מקרה... מידנייט יכול פשוט ללכת לטלי, וקצת עזרה תוך איזה חצי שעה שעה הם צריכים להרכיב את כל המדפים בפנים. הם שמים הגורן, פותחים את הפורטבול ומורידים עוד, שמאלה, לא, סליחה, זה ימינה. הוא בן אדם מקצוע, בטח שלו איזשהו, נו, כננת שם. כן. בכל מקרה, איך אמרת השם שלך, בחור מהיר? אני צל. איך אמרת השם שלך? אני הוא רגנר מבטל המר. רגנר. מבטל המר. ובכל מקרה, אם היו מסמכים שאתה רוצה שמסירים אחריות, אני אחתום לך עליהם. אני באופן אישי די בטוח ביכולות שלי. רגע, מאיפה באת? בטל, שבט בטל המר. איפה הם? לא שמעת עליהם. אני מצטער, אני די חדש, לא מאוד חדש, אני פה כבר כמה שנים, אבל אני די התבודדתי בכמה שנים האלה, אבל אני לא מהממד הזה. את מיטריל הול אתה מכיר? כך, תום. כן. אברוס, מה זה מיטריל הול? מיטריל הול הוא, מההיכרות הקטנה שלי, זה מבצר גמדי שנמצא בהרים בצפון, נכון? אני לא טועה? אז כאילו, מבצר שנמצא בצפון... מאוד מאוד מפורסם, אני לא מכיר יותר מדי, אתה רוצה אתה יכול להרחיב, אבל ההיכרות שלי לא מאוד גדולה. גם אני לא מהמישור הזה, אם אתה רוצה לדעת למה אני לא מכיר. בכל מקרה אני הייתי שמח להרחיב על זה, אבל רוב האנשים היו מוצאים את זה, ההסבר שלי מאוד ארוך ומשעמם, אז אני חושב ש... אני אחסוך מכם את הכאב ראש. תסביר לנו פשוט בדרך, תסביר לנו בדרך, שנהיה למטה. כן, אוקיי, רגע, זה צפונה, נכון? רגע, במקרה עברת ליד לונגסקלד? לא, אתה לקחת את ה... זה פחות או יותר, יש שלושה כבישים עיקריים מדברת אותי צפונה, אתה לקחת את הימני, לונגסקלד הזה אמצעי. רגע. טוב, לא נורא, ניסינו. תודה בכל מקרה. כן, בכל מקרה זה הסמל של באטל המר, הוא אומר והוא מצביע על ה... מעל השריון שלו יש לו... טאברן, כן, תמיד שוכח את המילה הזו, טאברן, ושם יש בעצם את הציור של השבט של באטל המר, שזה מגן, ובתוך המגן יש כוס של בירה. אני לא יכול לשלוח לכם את התמונה ברול 20, אז אני אשלח אותה בדיסקורד OOC. אתה יכול פשוט להעתיק את התמונה, גם אם זה כתובת, גם אם זה copy-paste. You don't have permission to upload files. אז רגע אחד, תמתין. אני יכול לעשות את זה. אני יכול לעשות. הוא יכול לעשות את זה ואני לא? לא. כן. שנייה. Upload files. Upload files. אוקיי. אני שואל אותו אם בן אדם דתי. זה למעט מוזר שאילם יכול לעשות את זה ואתה לא, כולכם באותו מצב. כן, זה ממש מוזר. זה קונטרול C, קונטרול V פשוט. כן, אתה יכול לעשות... הנה, הצלחתי. איזה יופי. אני רק צריך לסמן ממש בתוך הצ'אט, כאילו.
כן, זה בצ'אט. אז אני שלחתי לכם את התמונה של רגנר, כי הוא כבר שלח לכם את התמונה של הסיג'ל בעצם, של הסמל. אז כן, כמובן, אני מאמין במורדין שהוא זה שיצר אותנו הגמדים ובאמצעות כבשן הנשמות. פגשת אותו? לא. פגשת אותו? לצערי לא היה לי את הכבוד, אבל אני מאמין שהוא פגש אותי. רגע, עוברת לידך לכיוון הבית אחרי שסיימה את זה, וכנראה, אתה נכנס לבירה או לא? ודרך אגב, אני כן פגשתי את היוצר שלי. אני גם פגשתי את האלה שלי, אבל זה לא משנה עכשיו. אז תגיד, מה היכולות שלך אם אתה יורד איתנו? צריך לעשות פה תיאום של אפשרויות, של לדעת שאנחנו לא צריכים להגן עליך במקרה ולהתקל במישהו עוין. לא, אנחנו רק צריכים לרדת לקומה 6, זה לא באמת מסוכן. לא, אבל הוא אמר שיעזור לנו גם למטה אם אנחנו מורידים אותו לקומה 6. אני, כמו שאת יכולה לשים לב, קודם כל אני יכול להילחם, יש לי כאן את הגרזנים שלי, יש לי את הקסמים שהאל מעניק לי שאני יכול בעזרתם לעשות לא מעט נזק או לעזור לחברים בהתאם הצורך. יש לי, אני יכול להבטיח לך שאני לא אצטרך איזושהי עזרה מיוחדת. לאיזה מעגל אתה מגיע? אני, זו שאלה שהיא מהם. אני לא חושב שאמורים לשאול אותה. זה בסדר, אני מגיע למעגל החמישי בלי בעיה. איזה מעגל אתה מגיע? זה לחשים. אני מגיע למעגל החמישי. אבל אני כל הזמן בונה להשתפר. עידן? ומה אתה, במהלך קרב, מה אתה עושה? אתה בורח לאחור בזמן שתוקפים אותך, או שאתה נכנס במי שנמצא מולך? שיר. או שאתה מנסה לשמור על מיקרו? מה, אני רוצה להבין אותך. שיר. ירד רואים. אז מה הדרך? הנה, תקח את, תעשה את זה אתה. רגנר? אני רוצה, כן, אתה תיקח. שהדפים החתומים? בבקשה, הוא משרבט לך איזה משהו ומביא לך. בואי נה, רוצים לראות שזה חתימה לגיטימית וכולם עדים. אני נותן את החתימה לאברוס ואני הולך להביא את זה לסקרול כזה שהולך על הקיר בחוץ עד שאני יושב על הגג וצופה כלפי מטה. טוב, מי מסתכלת עליך במין הבאה של, אם אני חייבת לעשות את זה, זה לא מרצוני אפשרי, תגן על עצמך, ומטילה לחש. באותה נשימה, לא נדן לך להרים מגן כלום. דיפנס יוסף. מה היא עושה? מה זה לחש מטילה? זה שאלה מצוינת. שיר כזה שאלת בקשר המוחי. אמרנו שאני עוצר לעצור את הבנית וכל החשי בטילה מחוץ לקרב או להביא לה הפעם? זה כבר מאוחר מדי כשהיא שואלת, אבל היא עדיין שואלת. אה, זה היטמר. Don't kill the new guy. למה זה מקלקל אטק? אין לי שמץ. תבדוק אולי בהגדרות של איפה שזה לא צריך לגלגל עתק. השריון של, רגע, תן לי את התיאור של הלחש הזה. הנה את הלחש הזה. כן, לוחצים על השם ואני קונה את התיאור. He calls an object, a weapon or a suit of heavy or medium metal armor. כן, אין הגבלה לקסם או לא קסם, אז רגנר, השריון שלך מתחיל להתחמם. אוקיי, רגע, זה כזה, לא רגע, השריון שלך מתחיל להתחמם וכזה, זה לא טבעי, אבל זה מתחיל להרגיש לך כמו לעמוד ליד הכבשן, קצת קרוב מדי. כן, ואז אתה רואה את מיני פשוט, האוזניים יורדות אחורה כמו חתול מרוגז כזה, זנב נמתח למעלה ואז הוא כזה מתלקח. לפייר אלמנטל. או וואה.
אוקיי. סלחו לי רגע, בירבי. טוב. עכשיו, אתה זוכר את הרזיסטנסיס שלך, כן? אתה יכול to move into her area and make it even hotter. לקחתי את זה בגלל שאני יודע את הרזיסטנס שלו. כן, זה יעבור. בסדר גמור. אני מסתכל על מידנייט. אני מסתער קדימה לכיוונה. נטיל. מעניינת, אתה רואה את אבאוס כזה רושם פתקים כזה? שיר כזה שעומדת מאחורי מידנייט מסתכלת ברגע שקופצת לאחור פשוט. וכזה בדקת הבגדים, בדקת הצווית שלה שהתחיל להתלקח, לא, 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 לא. ומתחילה להטיל מנדינג בזמן שהיא מסתכלת. רגע, יש לדמות הזו מנדינג? יש מנדינג, כן. מתחילה להטיל מנדינג בזמן שהיא מסתכלת. אוקיי, אז קודם כל אני אטיל spiritual weapon, בואו אני אגיד לכם באיזה רמה, כי הוא קצת טריקי, הוא עולה כל שתי רמות ולא כל רמה אחת. אז בוא נראה, אז באיזה רמה הכי שווה להטיל אותו? רמה 2. זה אומר שברמה רביעית הוא עולה, וברמה שלישית. אז אני אטיל ספירט של וויפן. שנייה אחת. אין בעת. כן, כן. קודם כל, בגלל שאתה מתחיל את התור שלך לידי, אז 10 fire damage. שוב, 5. שתיים. שתיים? שתיים, כן. מה שתיים? שתי נזק אש. אחרי חצי. אחרי חצי זה 5, לא? לא, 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 אני גלגלתי במקום לא נכון, זה גלגל 4, כך 2. אוקיי. אז רגע, אני אקח לי נזק. מינה תבינה איזה סוג כלי כתב ונותן לך את היתרון שתראה טוב. Fair enough. עידן, תשוב עשה רעש. I'm sorry. אז בכל מקרה, רגנר יטיל spiritual weapon ברמה רביעית, ויתקוף את מידנייט, וינסה לשבור לה את הקונצנטריישן, ואם זה לא יצליח, פשוט לשבור אותה. מידנייט, אני לא מרפא אותו, כי אין לי הרבה, את תרפי אותו אחר כך. אוקיי. זה פיזיקה, לא? לא, זה פורס. זה פורס. זה גם ככה קסם, יואל. אתה מטיל ללחש שתוקף איתו. כן. ספירצ'ל ופן. ספירצ'ל ופן. 8 נזק, אוקיי. אוקיי, ואקשן הוא בעצם... הוא יתקוף עם ה... בוא נראה, בטל המר או קנטריפ. כן, בוא נעשה קנטריפ. כי למה לא? אז עכשיו שאתה פצוע, Toll the Dead, שזה יעשה... מזבר מול דוריד, אוקיי. Fair enough. אבל יאללה, שיהיה. Is target missing any hit point? Yes. אתה יודע, אם היית שולח את הלחשים דרך ה-Foundry, זה היה הרבה יותר נוח. יכול להיות, צריך לתרגל. אני עושה סייב פה, כי בינימה. אתה עושה סייב של עצמך, נכון? לא של האלמנט. אוקיי. אתה מתרחק ממני או אתה נשאר לחטוף נזק כי אתה קרוב? לא, אני 10 פיט, מוכן עם השילד והנשק. אתה זז 10 פיט ממני? אני חושב ש... ברמה הקודמת... אני צמוד אליך. פיזית, עליך. לא, אני נשאר. מירן? כן. הסמן של שחר אומר שחר בסוגריים... קיירו. אני רואה רגנר. תעדכן. נכון, הסמן אומר, והפלייר אומר רגנר, הסמן אומר קיירו. אז אני חושב שצריך לרנדן את משהו. אוקיי. אני זורק דרך הרול 20 כי אין לי פייר אלמנטל מוכן בזה, אוקיי? F5, עידן, זה מסדר. זרקת קונצנטריישן? על הישמטה?
על ה... הוא לא חטף נזק, אה כן הוא חטף נזק, 8 נזק. על המספיוטר וויפן. 10 נזק, לא? 8 הוא חטף. 16, וזה באדוונטג' אבל כבר עברתי את הזה, אז... כן, כן. אוקיי, מונטי הדאג. אוקיי. זרוק. אני... אחד. 22 פוגע. 16 פייר. אוקיי, חלק לחצי. ועוד עוד אחד. רגע, למה? אז סתם זרקת 16? במולטי... מה? סתם זרקת 16 כאילו? איפה? בזה, כי אפשר להפחית, זה לא נזק. זה... לא, לא, זה אביליטי. אה, אוקיי. אז חוטפים נזק מהאביליטי, אוקיי. ועוד 19 פייר דמג'. חכה רגע. אני אוריד את זה. אוקיי, אז ה-16 זה מינוס 8. וכמה עוד? 19. אוקיי. 19 זה עוד 9. ו... אלי אוף אפקט. כי אתה עדיין קרוב אליי. אוקיי. כמה? 8. נחלק ל... 4. 4. אוקיי. סבבה. אוי, תורי. תגלגל קונצנטריישן על אחד, על השני ועל השלישי. קונצנטריישן על מה? אין לו שום לחש קונצנטריישן. על איזה לחש? אה, ספירט של הוויפן הוא לא קונצנטריישן, נכון. אוקיי, אז תורי. אוקיי, אני רואה את זה. אני אטיל ברמה 5 ספירט גרדיאנס. כזה, אם מי עושה לי נזק כל טוב, אני אעשה לה נזק כל טוב. בדיוק. אז מלא נשקים בכל מיני צורות וסגנונות, כולם כמובן סגנונות גמדים, מופיעים לידי, מסתובבים, חותכים, בכל השטח, ואני אתן עוד מכה, ובונוס אקשן אני אתן עוד מכה עם הספיריטואל וופן שלי. אוקיי. ושיר קופצת עוד 5 פיט לאחור, כששוב משהו מופיע צמוד אליה. אבל אני עובדת פה! רגע, בוא אני אעשה את זה... בוא נראה איך אני עושה את זה דרך הפאונדרי. רגע, מה אתה מנסה לעשות? לתקוף עם הספיריטואל וופן שלי שהטלתי אותו ברמה 4. אוקיי. אתה עושה בלבל 5 את הספיריטואל גארדן? כן, ברור. אוקיי. אוקיי, אז... ואני צריך וויזדום סייף. אה, זה חצי, לא? רגע, כן. כן, פשוט גלגלת ממש נמוך. כן, גלגלתי ממש נמוך. עוד 8. אוקיי, רגע, ועם הספיריטואל וופן בוא נראה איך אני תוקף איתך. קודם כל אני אצטרך טוקן שלו, אני חושב. אבל בסדר, זה לא קריטי, כרגע. רגע, אפשר סתם משהו רנדומלי. ורגע אחד, אני אנסה עוד איפה אני רואה אותו. אני רואה שאני לא רואה את הספיריטואל וופן בקסם של רמה 4 בפאונדרי, כי הוא קסקיידינג ו... לא רואה. פאונדרי, אתה רואה את זה ברמה שלו, אתה לוחץ, ואז זה שואל אותך באיזה רמה להתאים. כן, בדיוק. Also, don't forget the target. Sure. אוקיי, אז רגע אחד. עצור על העיכוב. חברים, אני רואה שמידנייט לא עושה הרבה מולו, נראה לי הוא בסדר. אתם רוצים לעצור אותם עכשיו אבל להביא להם לשחק? רגע, ספיריטואל וופן, הנה מצאתי אותו. אני, כן, אני לא רואה עוד הרבה סיבה, נראה שהוא יודע מה הוא עושה, יש לו יכולות טובות. תראו, אני לא יודע, אני כן יודע שהוא שרד יותר מאחרים, אז אני פחות מפחד עליו, כמה הוא יהיה יעיל לנו? נגלה. סורי על העיכוב, דמות חדשה חברים, bear with me. זה בסדר, אני עדיין עובד על האקטיב אפקט שלך. מעולה. אפשר, האמת, אם הוא יכול לרפא ולעזור גם בדברים אחרים ולחזק אחרים, אז סבבה, לא צריך שהוא יעשה הרבה בלאגן וערס בסביבה. כמו שאני ואברות ואברים. הנה,
צל ויכולים לעשות. אני יכולה להיות הרבה יותר אגרסיבית איתו, אם אתם רוצים. בוא נעשה סיבובים של אגרסיביות. כן, תנסי קצת אגרסיביות. הנה, 24 פוגע אני מניח. לא עשרה. עונה, ליואל, אין הרבה בקונסנטריישן, אבל הוא מגלגל גבוה. היה לו מזל, הוא כמעט נפל. יש לי את זה באדוונטג' גם. כן, כן, אתה עדיין מגלגל גבוה. כן, fair enough. טוב, יאללה, תורך. כתבת 14 נזק. יואל. מה? הפייר אלמנטל אמור לגלגל לך את זה עם פלוס 4, לא פלוס 3, רק שאלה. לא, לא. זה לא משנה. טוב, יאללה, תורחה. תורחה, אתה חוטף עכשיו נזק מהספירט של גארדיאנס. ויזדום סייב, כן. לא, תורחה, ויזדום סייב. לא, אני צריך לגלגל. אז רגע. ויזדום, הוא יגלגל את החמש לשמונה. כן. אוקיי. ספירטל. לא, 13. מעולה, בוא נקווה שאני אגלגל הרבה. אני תמיד שוכח שכאן... אוקיי, אני פשוט אגלגל את זה מהרול 20. מה אתה שוכח שכאן? מה זה? מה אתה שוכח שכאן? שהקסמים הם לא קאסקיידינג, אז אתה צריך למצוא אותו ברמה של... שחר? You are burning. אוקיי. אז... כן, אתה עלול לאבד את הספיריטואל וופן שלך. והספיריטואל וופן צריך להיות בחיסרון גם בגלל שה... אז קודם כל, התחלה טוב, אתה נשרף, אז... רגע, למה הוא בחיסרון? מהיט מטל. אין לך עדיין אימיוניטי, יש לך רק רזיסטנס. שיהיה לך אימיוניטי, אז זה לא יהיה לך רלוונטי. אבל מה הקשר לחיסרון? אתה חוט... אם אתה לא מצליח, נכון, זה כל תור אתה צריך לראות אם אתה מצליח. קודם כל, 1d6 פייר דמג' מזה שאתה בוער. אוקיי, זה תזרוק. 3. שזה 1. שזה 2. בונוס אקשן. אוקיי, אני אזרוק, רגע, אני אזרוק קון סייב, כאילו כדי לשמור על הקסם. אוקיי. אז בוא נזרוק קון סייב. לא, אני לא זורק קון סייב, יש לי פלוס 10, אני לא יכול להיכשל בזה. נכון. נכון. רגע, אלא אם כן יוצא לך 1. לא. עדיין יוצא 11. אתה צריך 10 ומעלה קון. הגרסה הזו זה רק מתקפות, עידן. יכולות לפספס אוטומטית. לא, קאסטינג ספל. קונסיום ספל, לא? אתה צריך קונסף בשביל ההיט מטל בכל מקרה. 5 פייר דמג' מההיטינג מטל, כבונוס אקשן. עוד קוף 10 מזה שאני קרוב אליך. עוד 3 נבק. תקיפה ראשונה. I will try to grapple him. רגע, הדברים... רגע, מה עם ה-5d8? לא ראיתי את זה. הוא גלגל, זה יצא לו ה-18. 18, כן. ואני לקחתי. אוקיי. כן, אז הורדתי עוד אחד נזק מהזה, של הקרבה. 22, פוגע בך? זה גרפל, הוא לא צריך לגרפל. זה גרפל, זה לא פגיעה, אתה צריך לגלגל אתלטיקס או אקרובטיקתה. כן. ויש לך דיסאדוונטג' כי חטפת נזק מאיץ מטל ולא הפלת את החפץ שמתחמם. כי אתה לא יכול להוריד את השריון כל כך מהר. אז יש דיסאדוונטג' על מה? אביליטי צ'ק, אתה קרול. על אביליטי צ'קס ואטאק רולס. אוקיי, אני זורק את זה בחיסרון. אתה צריך גם עד עכשיו לתקוף בחיסרון, אבל... אני מרים אותו ואני זורק אותו למעלה. לזרוק זה נראה לי משהו... לזרוק זה... אם אתה עושה גרפל... שחר, זה תיאור. הוא נע חצי מהתנועה שלו למעלה, מפיל אותך, יורד חזרה. כן. זה תיאור. 15 פיט כלפי מעלה, ו... אוקיי. אז 3d6? 15 מטר? לא, 2d6. מה 15? זה כלום. 1d6, זה 15. אז אני אזוז את כל הגובה שלי ויפיל אותו.
אנחנו, איפה אנחנו לחמים? בתוך הבניין? זה 50, זה 25. לא, אנחנו בחצר. 25 פיט? כן. ואם אני הייתי אתה, הייתי מוסיף עוד מתקפה על הדרך. רגע, רגע, אני מרים אותו? לא, כי, כן, אני מרביץ לך תוך כדי שמרים אותך ואז זורק אותך. אוקיי. 25 פיט, פול דמג' זה אמור להיות 3, 4d6, נכון? לא פגעתי בך. 3. אבל כך עדיין שיש נזק, אפילו שלא פגעתי בך. 10 עד 20 ו-20 עד 30. וכן. שני זה. לופ. כן. ואני מחוץ לכדור שלך, ורחוק מאוד מהספיריט של וויפן. אתה כרגע מרחף 15 פיט למעלה? 25 פיט למעלה. סבבה. אתה שומע מהצד אצל, and what are you gonna do now, Mr. Wizard? אברוס, צל שואל אותך משהו, קשה לי לשמוע כי הוא גבוה, שיר שצועקת בקשר המוחי. פעם באה תשתמש אותה בקשר המוחי, צל. שיר, אנחנו שומעים אותך גם בלי שאת צועקת. אוקיי, קודם כל, רגע, בוא נוודא משהו אחד. התחלת תור, אתה עדיין בוער. אוקיי, אז... רגע, אני אזרוק עוד פעם... לא, אני לא זורק קונסייב, אני צריך לזרוק קונסייב רק אם אתה עושה ממש הרבה נזק. שתי נזק, פיירי, כי אתה בוער. מעל 24 נזק, שחר, אתה צריך לזרוק. מעל 24. כן. רגע, כמה נזק אמרת? עוד שתי נזק על זה שאתה בוער. אין בעת. בהתחלת התור שלך. לא חלקי 2, זה כבר אחרי חלקי 2. לא, לא, זה לפני. כאילו, חמש, חצי, כן. זה אחרי. אוקיי, רגע אחד, אז אני רוצה לבדוק משהו, כי זה מעניין. זה אגב אחלה שאנחנו עושים את הקרב, זה נותן לי... אתה לא מלך להבין את הדמות. בשביל מה אני פה? כן, לגמרי. זהו, אני בודק עכשיו את כל הדברים שאני יכול לעשות. ג'ירקן, שבאת בראש, נראה לך הוא יחשוב לנסות לבקש שיתוף פעולה מהחברי צוות החדשים שלו? או שיכול לתת קסם בעצמו? אני לא יודעת. תראה, הוא שורד את האש מאוד מאוד יפה. זה באמת מרשים. פעם משמעית. כן, זה נכון, אבל טוב, בסדר. אולי כדאי שניתן לו את ה-Wand of Fireballs, כאילו, אם נחליט לקבל אותו, את ה-Wand of Fireballs שלנו. הוא יכול להטיל את זה על עצמו. כן, נראה לי... יהיה תמטי לחלוטין. כן, זה נראה לי יפעל טוב להביא לו את השרביט הזה. כן, נראה. אוקיי, בוא נראה. טלתי את ההוא ברמה 5, ההוא ברמה 4, אני צריך לסמן אותם כי מסתבר שהם לא מסתמנים לבד. אוקיי. אתה די רחוק, אז כן, מהספיריטל וויפן אני אפגע בך. אתה צריך לקרב אותו. כן, וזה 25 זה הטווח שלו בגלל. 30 זה הטווח שלו, לא? 20. לא, 20 מומנט. זה תכף. 20 מומנט. אוקיי, עדיין, אם אתה מרחף 25, אז אני מרחף אותו 20 למעלה וזה פוגע בך. לא, לא, שחר, עשיתם אותו דיווח שאמרנו איך אנחנו סופרים את זה מולי. שאמרנו שקיירו מרחף. 25 זה 125 עד 30. כן. אתה מ-0? שנייה. אוקיי, אני תופס מ-0 עד 5, נכון? גם הנשק שלי. אוקיי, והוא נמצא ב-25, נכון? בין 25 עד 30 הוא נמצא. כלומר, הוא נמצא בין 25 עד 40. בסדר, 25 עד 40. אוקיי, אז אם אני מעלה את הנשק שלי 20, אז הוא נמצא כרגע... ב-20. לא, אתה 15 עד 20. נכון, אני 15 עד 20, והוא... הוא 25. אוקיי, בוא שנייה נגיד... איפה זה נמצא? בוא נעשה את זה... רק הרגליים וזהו, חבר'ה. כן. הקו הרגליים שלי זה 25. וקו הרגליים של הזה יהיה 20? כן. אז הוא כן מגיע. לא. כן. לא, הוא כן מגיע. זה מגיע. בוא נגיד אם שיר זה הספיר... הגובה המוגדר שלו. תסתכלו, שיר זה הספיריט של הוויפן, עינה 20, ויכולה לתקוף.
גדול. כי הוא יהיה 25. Guys, I don't really care. בסדר, גם גם טיפה כבר, נו, יאללה. אוקיי, בסדר, בסדר. קיצר, אוקיי, אני רואה את זה, אני רואה שהוא מרחף באוויר. אני מסתכל מסביבי. אני מניח שיש הרבה מאוד דברים, אז אני רק אבדוק כאן משהו אחד שזה מעניין. זה סמטה קטנה. סמטה קטנה. אני מנסה להסתכל על הקסם הזה, לראות האם יש כאן ריינג'. או אם הם יכולים לעוף. אוקיי, אני אשאל אותך אירן, כי אני לא בטוח וזה חתיכת קריאה של קסם סופר ארוך. אני מייט אובג'קט. בגדול זה אומר שהם חייבים לנוע על הרצפה, או שהם יכולים לרחף? הם יכולים לרחף. מעולה. אז... יש לך אני מייט אובג'קט? כן, יש לי אני מייט אובג'קט. אה, אז אתה היית אומר, הייתי מחליף את זה. בדומיין ספיילס שלו. אין דבר כזה מעץ מדי אנימייט אובג'קט. מעולה, אז פשוט אני... כל אובייקט קטן מסביבי, I will animate. אני... בוא נראה מה הטווח של זה. אתם עושים את זה ברחוב? כן, זה בסמטה, מאחורי. לא, אנחנו עושים את זה בחצר של הבית. אין לבית חצר. אין חצר, זה בסמטה. אוקיי, אז מסתבר שאנחנו עושים את זה בסמטה. לא, אוקיי. יש את טרולסקול אלי? וטרולסקול מנר יושב על הפינה של הכניסה הצפונית של הסמטה. ואז מצפון לזה יש את הרחוב הבא, ויש בערך חצי מטר בין האחוזה שלכם לבניין הבא מזרחה. זהו, זה האזור שלכם. אנחנו בתוך העלי, יש ארץ אלמנטיאל מרחף 50 פיט, 25 פיט בבין, בתוך עיר. אז בערך 50 איש, 50 אנשים שונים הלכו כבר לקרוא למשמר. אוקיי, אנחנו צריכים לדעת. זה לא הפעם הראשונה גם שאנחנו עושים את השטות הזאת. פעם שעברה היה ברון תוצאו ב... ערן, אני אגיד את זה ככה. שירי בעיניים חצי מהזמן מסתכלת על הקו, חצי מהזמן מסתכלת למעלה מחפשת גריפונים. אני חושב שאני הדבר הבועג ביותר באוויר כרגע בגובה 25 פיט. רגע, אנחנו... ככה, זה השורה שאתה רוצה לדעת. אני רוצה להתערב רגע. אני מכריז, חבר'ה... רגע, לפני שאתה מכריז את זה, לפני שאתה מכריז את זה, אבל כבר זה הוטל. אז מלא חפצים קטנים ברחוב מרחף... אני מטיל את זה בתור אקשן, בתור בונוס אקשן, חפצים לתקוף עם הגרזן. אז חפצים זה כנראה חצץ וכל מיני דברים שאנשים שברחו הפילו? כן. הייני. כן, השאלה מה המובמנט שלהם? 30. 30, אוקיי. טינג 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 טינג. אני מגדיר אותם כ-non-magical items. So I don't really care. They are magical, אתה הפכת בהם קסם. ערן? הם לא נחשבים תקיפה קסומה. הם לא תקיפה קסומה. למרות שזה קסם? כן. כן, כי זה כמו סאמונס. תחשוב על זה שאם אני משתמש בקטפולט כדי לזרוק משהו על מישהו, זה לא נזק קסום, זה פשוט עושה בלאג'נינג. אבל ערן, מה עם המטבעות? זה מטבעות קסומים שאתה עושה על מלא אבנים קסומות? לא. אתה יכול לעשות magic stones ולעשות להם animated ואז הם יוגדרו כ-magic weapon ואז הם יזרקו את עצמם. תזרקו את עצמכם. כמה חפצים כאלה קטנים אני יכול ליצור? מוני, לא? אתן. אז תעשה 10d20 ויואל יגיד מה ה-AC שלו פחות 8. כן, אוקיי, 10d20. ויואל, מה ה-AC שלך פחות 8? Oh my god, I'm close, I'm getting rid of this. 13 AC. אז 1, 2, 4 פגעו. 4 פגעו. 4 פגעו. 4 פגעו ועושות חצי נזק. כן, אלא תעשה 4d4 פלוס 16, כי בוא נקצר תהליכים. למרות שזה טיפה לטובת יואל. כן. אז לא נקצר תהליכים. תעשה 4 פעמים, 1d4 פלוס 4. זה 4d4 פלוס 10, יאללה. אוי, תחטפו 14 נזק.
זה גם כמובן נחמדה. אתה רואה? אבנים עפות דרך הארס אלמנטל? שחר, אתה רוצה את הלחש קרוסיידר מנטל של מישהו אחר? זה אותה כזה, אבנים לך נתקעות בערך שוב לתוך הארס אלמנטל, שוב, וכמו... כן, אני לא זוכר איזה סרט זה היה. של כזה... וזה כזה... פונק! פונק! יוצא חוצה. כן, אני יודע. אני מכריז סיבוב אחרון ואני אומר בקשר חבר'ה סתם בוא נראה איך הוא עם פתרון בעיות אוקיי? המוצמר מגיע מיני תירד את ה-25 פיט חזרה לקרקע אליך אני אפעל אחרי התור של יואל תיתן לך שני סלאמס, אז קודם כל ככה. שני סלאמס. עידן, עידן, הייסט, הייסט. אתה אומר פתרון בעיות, הייסט. 20 דמג' אחד. רגע, אני לא רואה שמה זרקת כאן. אני מגלגל דרך עד באינדיביון כי אין לפי אלמנטל כרגע, אז... אבל דינדיביון גם יכול לגלגל... ולא פגעתי, ולא פגעתי. בסדר, שחר, אחר כך. קח עשר. עשר זה חצי. עשר זה כבר חצי, אוקיי. כן. ואני זז 5 פיט ממך. אוקיי, אז יש לי attack of opportunity. כן. Alright, I will... אוקיי, אני warcaster, אז אני יכול להטיל קסם. מעולה, אז אני אטיל... גיידינג בולט רמה רביעית אוקיי because why the hell not גיידינג בולט אני מבין אני מבין שלא רצית להטיל עליו אני לא יכול לזוז סטרייק כן אני יכול לזוז אני זז 25 פיט ממך אוקיי אז 11 לא פוגע אני מניח לא בסה ואני מחוץ ל זה ו20 פיט על 25 פיט על 25 פיט ואלכסון מה מהחפצים יצאתי לך מהטווח מהספיט של הוויפן עוד פעם רגע יואל שאלתי ה-AC פחות 8 הבאת לי את ה-AC של הפייר אלמנטל כולם פגעו פחות 8 13 פחות 8 כן לא משנה רק אחד לא פגע מה-Animate Objects אז תגלגל על זה עוד, I guess? עוד 5D4 ועוד 20 כן עוד 5D4 ועוד 20 זהו, זה היה מוזר כן בסדר, אחרי זה נחלק זהו, זה היה אמור להיות 13 פחות 8 כן, כן עוד 28 נחלק ל-2 זה עוד מינוס 14 כן, עכשיו זה נשמע, עכשיו הלחש נראה הרבה יותר טוב אוקיי. אני מטיל עליך דארקנס. זהו surrounded by darkness you're in darkness קיצר אני לא רואה אותו עכשיו גם אתה יכול לזוז אבל כן הדארקנס היא על שריון או משהו אז קודם כל 6 fire damage לחלק לחצי כי אתה עדיין בוער אתה לא מכבד את עצמך לא מכבד את עצמך זה בזבוז של אקשן 2D8 של ה-fire רגע לא תורי עכשיו יואל רגע תורך זה בטוח לא אמרת שאני מתערב בין לבין לא בסדר בצית ארבע נזק פייר מה לא זה היה זה היית צריך בתורך יואל לגלגל זה בונוס אקשן אני הוא שכח לגלגל תשעה דברים שאני עושה נזק במקביל. תנו לי... אל תהיו לי כבדים על ה... זה קרה בתור.
אוקיי, אני רואה שאני לא רואה את מידנייט יותר, אז... אתה שומע צעקה, אל תתקוף עם משהו ארוך טווח מעליך, יש שם את הלב. מלודי מעל מסתכלת כדי שיר לא רואה דרך החושב. Fair enough. בואו אני אחפש את הקסם שאני רוצה עכשיו. אוקיי, מעולה. הוא רמה 3, אבל אני יכול להטיל אותו ברמה 4. אז אז אני אטיל אותו ברמה 4 את Aura on of Vitality on myself. לא, רגע, שנייה. זה קונסנטריישן. כן, בגלל זה אמרתי רגע שנייה. כי אני רואה עכשיו שזה קונסנטריישן. Son of a witch. סיבת אמרתי לך קח יור רונס במקום, אבל אוקיי. אוקיי, fair enough. למדתי מזה לפעם הבאה. אוקיי, אז מידנייט נמצאת בחושך. אין לי כרגע מה לעשות. חושך על מידנייט? לא מידנייט. אבא חושך. אני? כן. אני מזכיר לך שלאנימייט אובג'קט יש בליינד סייט. אתה צריך לכוון אותם. 30 פיט בליינד סייט. לא. אתה יכול לומר להם תקיפו את הפייר אלמנט. אני לא צריך לכוון אותם, כי הבונוס אקשן הקודם שלי היה לתקוף את מידנייט, אז הם כל הזמן יעשו את זה, אז הם יעשו את זה גם עכשיו. אתה יכול לתקוף את הפייר אלמנט, לא תקוף את מידנייט. הם תקפו את הפייר אלמנטל בכל מקרה. אוקיי. אז בוא נגלגל אותם. בוא נגלגל את התקיפה שלהם שוב. אני ממש מדמיין אותו לוקח מלא אנימייט אובג'קט ביד שזה קוביות וגלגל. אוקיי. אלם, מה כאן פוגע? כל מה שחמש ומעלה, שזה פחות אחת. שלוש לא פגעו, שבע. שבע די ארבע. ועוד 28, 5 פוגע בך, כי הם פלוס 8 למתקפה. ועוד 28, 42 חלקי 2, 21 נזק. אוקיי, סטיל סטנדינג. יוני, קונסנטריישן. קונסנטריישן, כן. קונסנטריישן. האמת זה אמור להיות 7 קונסנטריישן, אז תגלגל פשוט 7 די 20. שבע שמה מינימום? שבע די 20. מה המספרים? כאילו... אתה צריך לעבור את 10, אבל בגלל שאתה צריך לעבור את 7, כי יש לך פלוס... שבע, זה הפלוס שלי, 7. לא, הפלוס שלך, אין לך פרופישנסי בקונסב. יש לך פלוס 4, כלומר אתה צריך להוציא 6 כדי להצליח, יש לך 7, אתה לא. כן, אבל יש לו וורקאסטר, אז הוא צריך לזרוק 7... בסדר, מה שיקשה לו יזרוק שוב פשוט, מה שיקשה לו יזרוק שוב, שיזרוק עוד לבטא. יאללה. 7 די 20. 7 די 20, כן. אוקיי, בוא נראה. היה כאן אחד ש... היה כאן אחד שבעיקרון נכשל, תגלגל עוד די 20. די 21. וזה עבר. 6 עובר. זהו. היה לו סיכוי טוב להיכשל, אבל הוא לא נכשל. אוקיי. זה התור שלך? לא, יש לי עדיין אקשן. כן, הסקירת של הוופן שלך רחוק מדי. כן, לא, הסקירת של הוופן שלך... אתה צריך גם לראות. יש לך גם את האקשן, כן. יש לך גם אקשן לעשות. כן, זה מה שאני עכשיו אעשה. טוב, יש לי אקשן, אז מה שבעצם אני הולך לעשות באקשן. ספל מג'יק, יש ספל מג'יק. אין לי ספל מג'יק. שחר, יש לך משהו טוב יותר. יותר טוב. בשביל הלחש הזה. אני לא הולך לומר לך יותר מזה, תמצא לבד. אני יודע. כן, כן. לא, אבל הלחש הזה הוא גם קונסנטריישן. נכון. אשתמש באקשן שלי בשביל... רגע? כן, בשביל דודג' אקשן. לא מאוד מגניב, אבל אני יודע. קנית אותי. אני אזוז... זה כזה, שיר בתוך מלודי, כשהיא מצפה מלודי, אומרת, צל, הוא כמוך, הוא מתחמק. אני אזוז 50 פיט שמאלה, ואני הופך לחתול שעסוק בלנקות את עצמו. בערך אני כבר מכין את עצמי לשומרים. ו... אין יותר דארקנס.
תכלס יכולתי להשתמש בקשן לחבות את עצמי, אבל זה לא משנה את אינדלקט בכל זאת. אנחנו קולטים את הדארקנס יורד, ואת נער עומד ככה. כולו בוער וזה אפיקנס מכל מקום. ואז אתם שומעים ברקע את הצ'יק צ'יק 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 צ'יק. כן, ריינר כזה מסתכל מהר, ימין לשמאלה, ואז מכבד את הזקן כזה. הוא רואה את שיר מונפת על האדמה. אני אומר לו, אוקיי חבוב, מבחן אחרון חביב, לא קרה כלום, לא הייתה שום בעיה פה. וזה נכנס פנימה. רגנר מכבד את הזקן, והוא מסתכל כזה מסביב. אמרת ששיר מאולפת? כן, היא משתמשת במלודי כדי לצפות בקרב בגלל הדארקנס היא מאולפת. היא נשארת מאולפת, כאילו, היא תנרויות מאולפת. צל לסחוב את שיר פנימה והסתכל החוצה דרך החלון. אבורוס בורח. אז רק רגנר נשאר לבד בכניסה בתוך הבית כזה, בוא אני מסמן לרגנר השומרים נכנסים מהכניסה הדרומית של הסמטה רגנר נכנס כבר לבית שכרגע ריקה וככה צועקים על רגנר יו, סטופ ואנחנו עושים מין כזה רואים כמה וכמה שומרים רצים לכיוון ה... נכנסים לתוך הסמטה ואנחנו עושים כזה fade to black ואז תוך כדי ה-fade out אנחנו... תוך כדי ה-fade in חזרה חושבים את הקול של ויירה ספר אומרת ולמה חשבתם שזה רעיון טוב לנהל קרב קסמים באמצע רחוב מסחר סואן ורואים ככה את כולכם עומדים במשרד שלו זו סמטה צדדית ריקה לרוב. תראי, אני יכול להבין למה את עצבנית, אבל כמו שהוכחנו עד עכשיו, our methods work. כן, הצלחתם להפחיד בערך, ככה מסתכלת על מרים איזשהו דוח. 78 אנשים שהסכימו לדווח. מינדייט מרימת היד. אני מסתכל בפרצוף עצבן על אברוס. פספסת 28 אנשים. 78. היי, דבר ראשון, אני רוצה שתקחי לתשומת לבך שזה הרבה פחות ממה שעשינו בקולוסיאו, בזירה שלכם. כן, אבל בזירה לזה זה מיועד. לא מה שקרה שם בסופו של דבר, הייתה קרב צמים באוויר, זה לא מה שיעדתם אותה. כן, אבל יש אנשים שלא הולכים לזירה כדי לא להיות חשופים לשטויות האלו. אבל כן הולכים לקנות פרחים. זאת הצוותה הקטנה, תדית. אנחנו במגמת שיפור. נכון. שתיים. אנחנו מביאים תוצאות, אנחנו חייבים לבחון טוב טוב את, את, את האנשים שאנחנו מאמצים אלינו, אבל אנחנו מביאים תוצאות. אם אתם צריכים מקום, היה אפשר לארגן משהו. או שתעשו זה במוח. כן, אבל אז זה לא היה הפתעה. שלוש, אין לי מושג מי זימן את הפייר אלמנטל, ואני לא מבינה מה אני עושה פה בכלל. She knows you better than this. אוקיי, אז אנחנו נוכל לעשות את זה בבוח, ופעם הבאה נבקש ממך מראש. את מקבלת סנדינג בתור בקשה, נכון? יופי. אין לי סנדינג. רגנר גם שם, פשוט שוגר. כזה... סליחה, אני רק חייבת לציין שכל החיות הוא חתם עליה, אז המועצת הלורדים של הגמתים היא אשמה בנושא, הוא חתום על נייר הזה. אני קראתי את הנייר הזה, זה היה כתוב שאני מחויב רק על עצמי שם. או יותר נכון שאם יקרה לי משהו אז אני לא... אם תשים לב על הנייר הוא אחד מתוך שלוש. שלוש מתוך שלוש, אתה מתכוון. כן, או שלוש מתוך שלוש. בתיכון אני הצלחתי להחתים מישהו על איזשהו הסכם שכאילו היה את הדף, היה את מה שהוא קרא, הוא חתם פה למטה, ואז פשוט הסרתי את הדף, אז הוא חתם על דף אחר. טריק מוכר. אז כל הדרישות פיצויים זה אליו. לא, אין פגיעה סביבתית.
יש טיפה אנשים למדו שהעולם מסוכן, והם צריכים לדעת את זה כדי להיות זהירים, הכל בסדר. יש לכם מזל שאני צריכה אתכם ואני לא יכול לעשות הכל לבד, רק שתדעו ש... אם אתם כבר פה, ש... we're kind of stretching thin. זאת אומרת, היא ככה גם מרימה עוד איזה קלף אחד. כן, הם הגיעו לקומה 8 ופגשו איזשהו סלד שחור שאמר שהשארתם לו את הקומה. כן, הוא חבר שלנו, אנחנו דואגים, אנחנו רוצים לשחרר אותו משם בצורה נחמדה, אנחנו מחפשים את אבן השליטה שלו כדי לאפשר לו לברוח חזרה למישור שלו. ערן, רגנר מזהת בלקסטף? תגיד לי אתה, כמה הבלקסטף ידוע במחוזות שמן אתם מגיעים? זה... היא ידועה... אחות שלה ידועה במחוזות שלך, לא היא. אחותה? כן. מי? סילברמון. מה, היא אחותה? The Queen of Silvermoon היא... סילברהנד. סילברהנד. לא בלקסטף. כן, לא בלקסטף. אחותה ידועה. אז סילברהן סבבה, זאת אומרת סילברהן היא האופן לורד של ווטרדיפ, פחות או כל מי שאכפת לו מאחוות הלורדים מכיר אותה, אבל בלקסטף, זאת אומרת, it's בלקסטף, אבל בהנחה ונתנו לך קצת מידע מראש לפני שיצאת על ווטרדיפ, אז המטה ששעון על הקיר מאחוריה מאוד מוכר, זה הסמל שלה. אז אני אומר לך, אם אתם כבר פה, אז כן, we're kind of running thin, זאת אומרת אנחנו כבר נורא עסוקים בלשמור בסדר על הקומות שכבר עברנו. אני לא יודעת כמה נוכל להתקדם מעבר לקומה 8. אבריל רוצה לקחת שלטון על חלק מהם. כן, היא הייתה פה מוקדם יותר. אוקיי, אז זה כזה יפתור לך הרבה מהבעיות כשהיא תשתלט על האזור. צריכה קודם להשיג כמה אישורים ולדבר עם סילברהנד, זה סיפור. טוב, רק שתדעו. בזמן שהיא מרוכזת בשיחה עם כל השאר, צל עומד כזה ובוחן מאוד מקרוב את הבלקסטף, כזה מסתכל עליו מכל הכיוונים כזה. ברגע שאתה רוצה לעבור את הקו של השולחן שלה, היא ככה עוקבת אחר כך כמו סופרמן שעוקב אחרי דפלש כזה. וכזה מבט כזה של אתה בטוח שאתה רוצה להמשיך. רגע, אתה רוצה לפגוש את פלשי? הוא נמצא פה. זה השם שלה שהיא הביאה לבעיר. איראן. אוקיי. אתה רוצה לפגוש את פלשי? הוא חמוד, הוא נמצא פה. אוקיי. שיר, שתקי! פשוט תשתקי! טוב. It's great. Anyway. כן, בלי עוד קרבות קסם באמצע הרחוב. למזלנו, תראי, אני עקרונית מאשים את קיירו. למה הוא עזב? היינו צריכים לזה, כאילו, דברי איתו. כן. דרך אגב, אני ממליצה לך. כשאתה אומר את זה, אז היא מחזירה לך. אני דווקא מחשיבה את האנשים שמחליטים לפרוש מחיי הפתקנות כחכמים יותר? אני מבטיחה שאנחנו נשתדל לא לעשות קרבות רחוב. אני גם ממליצה לך. לנסח את זה בצורה טובה יותר מלא לעשות קרבות קסמים באמצע הרחוב, ללא לעשות קרבות קסמים בתוך העיר, ללא סיבה טובה בעיר, בדיוק, כי אז הם הולכים לסוף הרחוב. זה הגיוני יותר. גבולות העיר זה מחוץ לחומות, נכון? גם הפילד וורד נחשבת בהקשר הזה, וגם המקומות בחיים הצפייה לכיוון מזרח, גם איפה שהמשמר מתאמן. אז שאלה אחת, האם אנחנו יכולים לעשות קרבות בתוך השטח של המים של העיר או בבית קברות? בבית קברות לא. במים כל עוד הם לא עושים זה מעל ספינות מסחר. מעל ספינות... רגע, בבית קברות מים, מה אם אני משתמשת אך ורק באנרגיה אלוהית? רדיאנט. זה לא משנה. אבל... טוב. בוא נלך. כן. מה אתם רוצים לעשות? אני מידנייט מתחייבת לנסות לא לעשות קרבות בתוך העיר. רגע, זה ככה, איתך הסתכלת עליך במבט של I'm worried what this might imply, אבל קבל את זה בינתיים. כן, אם מישהו ממש ממש יציג לי ויעצבן אותי, אני הולכת לפוצץ אותו. יש לי לקחת את זה מחוץ לעיר.
אני אנסה ללמוד לאחת השתגרות. כמה זמן כבר גרים פה? אתם לא מכירים את החופכות הרחוק היחיד של המשמר? אני נמצאת פה כמה שבועות, אני חושבת. עד 15 יום. צל, מה החוק הראשון של המשמר? יש חוקים למשמר? כן. אתה לא יודע, לא קיבלת? אין לי... אני לא חושבת ששומר אי פעם הצליח לתפוס אותו. שיר, שתקים את הכל. יש שלושה חלקים של החוק, אחד הוא ללורדים, אחד הוא לפגיעה בגוף ונפש, ואחד הוא לעסקים. כן, אבל לא צריכה לצטט את כל ה-code of Waterdeep, פשוט מה המנטרה של המשמר? Don't fuck with us. Keep the blood off the streets. אז זאת אומרת שאם אני מחסל את מישהו אני צריכה לנקות את הדם, הבנתי, סלאפה. וגם לוודא שלא נשפך דם של לא מי שהתכוונת. לא, אני תמיד פוגעת רק במטרה שלי. רגנר פשוט מעיף מבט קצת כן. זה אולי כדי לרענן, כשנכנסת לעיר עשו בך חיפוש מלא, זאת אומרת לא לקחו לך שום דבר, אבל די רשמו עם מה אתה נכנס ותחקרו אותך מלא על, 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 על פחות או יותר איך אתה אולי מהווה סיכון לעיר. וברגע שאמרת שאתה כהן של מורדים, אז הפנו אותך, אמרו לך פחות או יותר באיזה גזרה המקדש, ואמרו לך שגם ה-Society of Protectors כנראה ירצו לדבר איתך. אוקיי, בכל מקרה, רגנר ניסה... ונתנו לך את הפמפלט שכל אחד מקבל של ה-Code of Waterdeep, של מה מותר ואסור לעשות. עידן, אנחנו מקבלים המון רק מכיוון שלך. אוקיי, אני בכל מקרה רגנר ניסה להעיף מבט כאילו קצת נוזף בכל אחד ואחד מכם, אבל כולכם כנראה דיברתם ואף אחד לא שם לב לזה, אז בשלב מסוים הוא פשוט צועד קדימה ואומר, אני כן, חבר חדש? כן, אני הוא רגנר מבטל המר, אני מצטער שלא יצא לי לעשות איתך את ההיכרות קודם ובתנאים טובים יותר, אני מניח שאתה יהיה בלקסטף. אתה מרגיש טוב? אתה מרגיש בסדר? אני מצוין, אני לא מעולם לא מכה בראש בזמן האחרון? אני בסדר גמור, אני מודה לך על ההתעניינות, אבל... אז למה החלטת לשים רגל בריאה במיטה החולה הזאת? סתם, בסקרנות. כי אנחנו נותנים לו חדר חינם בבית. זו שליחות של השבט שלי ו... על הערה של מידי, ככה נשנה קצת קדימה על השולחן. זה עובד? לרוב, תתפלי. כן. רגנר פשוט מתעלם מזה ואומר... שזו... רגע, תלם, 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 להכיר בן זוג. זאת דרך. שנייה. כן, שחר. רגנר פשוט מתעלם מהערה של מידנט ואומר... אני בשליחות גמדית חשובה. אני הגעתי כאן מטעמם ולמען המשימה שלי. אני פשוט רוצה לדבר עם אבריל ולראות שהיא זה. אוקיי, אני חושב שזאת שליחות מאוד קצרה ברגע שתחזור מהשליחות שלה. כל אחד והשליחויות שלו והחובות שלו. ולשאלה שלך, היא מסתכלת על צל רגע ואומר, כל השאר פה, ככה גייסנו אותם. חוץ מזה שמידנייט היא התוספת האחרונה חוץ מרגנר. לא, זה יותר מזה, מידנייט אין לה חדר והיא לא עברה דרך העיר עדיין, אז גם המשמע לא יודעת שהיא שם. יש לי הצעה לגבי מידנייט. אני כאילו עברתי לדון בזה למרות שאנחנו במשרד של הבלקסטף. יש לי הצעה לגבי מידנייט, בוא ניתן לה חדר in the cupboard under the stairs. בתגובה לזה ואני פשוט משיכה, אוקיי, I'm busy, get the hell out of my office. רגע, אני צריך את העזרת לך, אנחנו צריכים את העזרת לך. חבר'ה, די לבזבז לבלק סטאפ את הזמן. אבל זה משהו חשוב מאוד. הבוס פשוט יוצא מהדלת. אנחנו יכולים לבקש את העזרה של האנשלוגיסטיקה שלך ולמצוא שימפנזה?
חיה, לא פצועה. יש דברים יותר טובים לעשות. בשלב הזה מידי מתחילה לרוץ. אבורס בגלל זה כבר יצא קודם. כשאבורס פותח את הדלת, הוא מוצא שהוא פותח את הדלת ישירות החוצה מהמגדל. והיא עשר פיט מעל הרצפה. זאת אומרת, this never happened before, she really wants you out. אוקיי, אבורס קופץ למטה כזה. מינה פשוט גרצה, הופכת לחתון, נוחתת עשר פיט וממשיכה לרצות. שיר תחטוף את הכדור האש, אז יהיה בורח למישה. שיר כזה אומר... שיר הולכת, פשוט קופצת על הגב של צלי שהולך לעד במורת הקיר, כי זה הכי נורא, והוא יכול להחזיק אותה. לא, הבורס כזה בא כזה, אתה רואה אותו כזה בא, מסתכל, לוקח לעתיק, שולף מטטה. ביי. רגנר לפני שהוא יוצא, הוא פשוט מסתכל על בלקסטאפ, הוא אומר... אני שוב מתנצל על הנסיבות המקרה הזה, ואני מקווה שלא תראי בעין לא טובה את אומת הגמדים ככלל, או אותי בפרט כחלק מה... מצד אחד, אני חושבת להגיד לך שבהצלחה אם לנסות לרסן או לתקן אותם, אבל אני יודע שזה משימה עבודה, זה... ואז את פשוט צועקת לאחורה. לפחות לא עשינו משהו יותר נורא פה. יש לנו את היכולת... ולפני שרגנר מגיע לדלת, הדלת פשוט ככה נסגרת. אתה פותח אותה שוב? אני מסתכל עליה רגע כשהדלת נסגרת. אוקיי. ואני כאן לקידה, פותח את הדלת שוב. אתה פותח אותה, זה היציא המגדל, אבל בגובה הקרקע. אוקיי. יוצא? והדלת נסגרת שוב. שנייה לפני שהדלת נסגרת, אני צועק לכיוון הדלת הנסגרת, מה שלום הבהיר שלי? קליק. אחרי שרגנר יוצא למגדל, הדלת נסגרת, וזהו. ונעלמת. לא, היא לא נעלמת. לא, היא לא נעלמת. צל הוא שלי, לא שלך. טוב. אוקיי, איך קוראים לך עוד פעם, ברח לי? רגנר. רגנר, ברוך הבא למועדון, שרדת... את כל המבחנים, לסבול אותנו, לעמוד באש, ולעמוד בבלקסטאפ. ניר לי לעמוד באש. כן. הוא אפילו לא ניסה למכור אותנו. Well done. כל הכבוד. אני לא מעוניין בליצור כאן בלגנים. אנחנו לא יוצרים אותם, הם מופיעים לרגע. אם כי אני חייב לציין שהייתי מעדיף שלא תקרי דיפלומטית ב... רבע שעה שאני כאן בעיר, אבל... זהו, מבחינת ה-overarching story, אני מניח שכל השחקנים יודעים שדי לאף אחד במיסטרל הול לא אכפת מרגנר, או מה הוא עושה פה, או אם הוא יצליח, או כל דבר כזה, אלא אם כן זה הופך להיות משהו גרנדיוזי ומשפיע יותר, אבל מבחינת רגנר, הוא מייצג לפחות את השבט של מיסטרל הול, אם לא את כל הגמדים שגרים מחוץ לווטרדיפ. תראה את זה ככה, אם תגלה שאבריל, לא, אני אתקן את עצמי, כשתגלה שאבריל דוברת אמת, אוקיי? אז מצאת אחד מ... כמה מלאכים אתם אמורים להיות? 9, אם אני זוכר, נכון? 8. 8? כן, 8. מצאת מאחד השמונה הגמדים. כן, ורגנר, אם עוד לא קראת את זה בשמחה, רגנר יודע שמי שכרגע שולט במיסרל הול, הוא לא מלך, הוא סטוורד. כאילו, that's heavy. אם אתה מוצא בזה, נכון? That's heavy. כן. זה רציני. כן, אני אגיד לכם את האמת. אני מאוד מקווה שאתם צודקים, ואכן מדובר כאן במישהי האמיתית, מאחר שזה, קודם כל זה יראה לאנשים שבאמת השליחות שלי כאן היא במטרה חשובה, מאחר ש... אתם יודעים, זו אכן שליחות דיפלומטית. גם אם יש אנשים מסוימים שלא מאמינים בזה. ובכל מקרה, אם זה נכון, אני מאמין שהחובה שלנו לבדוק את זה ולהגן עליה, תרומת הגמדים. יפה. רגע, אם זה נכון, יבואו לפה גמדים אחרים לחיות איתה בממלכה שלה?
כן, אני יודעת שזה נכון, אתה לא יודע כמה. אני מתאר לעצמי שזה תלוי בשיקולים שלה ואיפה היא תרצה להקים את הממלכה שלה. אני מניח שמכאן היא רוצה להקים. מתחת להר. כן, זה די ברור. רק שתדע שיש לה כבר נתינים. כן. או, באמת? כן. הנה אחת מהם, הוא דוחף את מידנייט. עם הרגל אני משרג. רגע, היא לא אמרה שמידנייט היא יועצת או משהו? או שזה אני אמרתי והיא לא הסכימה? היא לא אמרה. זה גם נתין. א', היא נתין של אבריל. אז ככה, יש לה 109 אנשי דג, 36 אנשי לטאה, אם השארנו מספיק, אז, והם לא התרבו מאז, 32 אנשי צפרדע. סי צ'ק. בלאק סלאד אחד. זו האמת, נכון. יפ, זה לא משנה מה אני אזרוק. מה יואל רוצה לגלגל בשביל זה? מינה את אומרת האמת. פרסוויישן, אז גלגל פרסוויישן. האמת, אני לא מבין את ההיגיון בלגלגל משהו מנוגד לאינסייט של פרסוויישן, כשאתה אומר את האמת. אני אגיד לך... יכול להיות שלפעמים אתה רוצה לשקר, כי אתה יותר טוב בלשקר פשוט מי אגיד את האמת. אוקיי. למה הוא עושה לי סימני שלה? כי זה גלגול סודי. גם האינסייט אמור להיות סודי, אבל אתה מרגל מביונד 20. אני מרמה את השיטה. אז מה שהיא, היא מדברת בביטחון מלא. מה קרה לי פה? זאת אומרת, היא אומרת כאילו, היא נשמע לך כאילו היא מקריאה מהצנזוס של הממלכה של אבריל. אבל זה נשמע מוזר, זאת אומרת, למה שגם הדת תמלוך על אנשי ברווז ודברים כאלו? אנשי צפרדע. אנשי ברווז. אנשי צפרדע, לא אנשי ברווז, תתבייש. אני יותר משועשע מאנשי ברווז ומאנשי צפרדע. טוב. שנייה, personal note, make new race duck folk. למה שהיא תרצה נתינים שהם לא גמדים? הם בשטח שלה. כשאתם נתינים חוץ מאחד, אני, אז אתה תיקח כל נתין שהיא תקבל. אחר כך שיהיה לה הרבה נתינים, היא תוכל לסנן. והם בשטח שלה. גם ככה, והם... זה שני אנשים. לא רוצים לגרש אותם. אני חייב להגיד לכם שנשמעת כמו טיפוס מעניין יותר ויותר. אני מחכה כבר לקורס רשמית איתה. אני היועצת שלה לענייני פמיליה. רק תדע, אל תעמוד בצד הלא נכון של החרב הבוערת שלה. אני לא מעוניין להרים נשק מול גמד אחר. ואנחנו הולכים למקום, אנחנו הולכים להיכנס למקום ויש שם חדר גדול עם בור ענק מרובע מלא בגופות ובשר ושלדים. אל תתקרב אליו כי אז תתקוף את מי שלא תרצה. זה לכולם. רגע, אני רוצה לשאול משהו חשוב. ואם הם דורגרדים? רגנר פשוט יורק על הרצפה. הדברים האלה הם כבר מזמן לא גמדים. הם דברים שהושחתו. ונהרסו. אתה מאוד אוהב את קומה 6. לא, כן, יש חדר שמלינו בגופות שלהם, נכון? כן. המקדש המרכזי שהם ניסו לבזוז. דורוגרדים זה אחד הדברים היותר אפלים בהיסטוריה הגמדית. כן, אז דיברנו איתם, הם עשו איתנו הסכם, ואז בהפתעה הם תקפו אותנו. לא, זה לא אתם תקפתם אותם בהפתעה? לא, הם תקפו אותנו בהפתעה. אנחנו ישנו בחדר, פתאום הדלת נפתחת ומלא גמדים יוצאים, והם עשו לעצמם פאנל כך שהורדנו אותם אחד אחד בזמן שהם נכנסו. נכון. הם לא טקטיקאים טובים. אני לא אדיר שינה ממותם של דורוגרדים. טוב, אז הולכים לפונדק לשתות? אני הולך ללמוד, אני רוצה ללמוד את הדטקט פוד בשבילך. מידנייט, מחר בבוקר. אולי הגיע בערב, יש לי רק 4 שעות. רגע, אתה לא צריך להתכונן להכין את זה לפני? אני צריך ללמוד את זה, כן. אז מחר בבוקר. אני צריך מחר רק. טוב, בסדר. טוב, מי בא איתי אז לגן החיות?
לקנות שימפנזה? אבוס פשוט הולך ללמוד את הקסם. האם אני יכול לעשות detect object על שימפנזה? לוקייט קריצ'ר, אם כבר, לוקייט קריצ'ר. לוקייט קריצ'ר, שימפנזה. אוקיי, רגע אחד, אז יש לכם... אוקיי, יש לכם בור שאתם סוחבים איתכם לכל מקום, אתם מחפשים עכשיו שימפנזה, אתם... למען האמת, גם locate animal or plant יעבוד. כן, אוקיי, רגנר, תסתכל עליי. אני מחזיקה מגד כסוב עם סבל קדוש, לובשת שריון אדמנטייט כסוב עם סבל קדוש, יש לי מחזיקה עליי שרביטים, מגן של דראו, מגן גמדי, מגן נוסף שסתם נראה יפה, של... וחצאית מתכת שעשויה מאל דור. אני נראית לך, כמו מישהו ש... זה לא נראה, זה... והבור מפתיע אותך? אני חושב שאולי כדאי... אמרתם שיש כאן פאב, נכון? כן. כן, אולי כדאי שאני אלך לשם. מינד מלווה אותך חזרה לסקול, טרול סקול, טרול סקול, סקול, טול סקול, טרול סקול מאנר. זו שאלה מעניינת, הטרולים הרי אי אפשר להחזיק להם את הגולגולת, הם מתחדשים, אתה צריך לשרוף אותם ואז לא נשאר כלום, אז למה קראו למקום? זה רעש רקע מטומטם כזה. לא, אתה יכול לשרוף את זה ולשמור את השלד. כן, יואל, גולגולת מגולבנת. או להרוג את הטרול מאקזוסטשן, כמו שראינו שפועל. תוך כדי שהיא מסתכלת על צד ואומרת, צד, שתדע זה לא בסדר, אני הייתי אמורה לקבל את החדר של קיירו, זה שאני יכולה לישון בצורת חתולה כל קרית בבית, זה לא אומר שאני לא אמורה לקבל את החדר. I want the master bedroom, עוד כזה מיטה עצומה, וכל מקום אמבטיה וארונות ושולחן וכיסאות, והיא על הקרית אחת בצד. בואו נסדר חדר מתחת למדרגות וניתן אותו בואון שמצטרף. כן, תתן את זה לגמד, זה מתחת לאדמה, זה יותר נוח לו. יש לך מרטף. רגנר, אתה רוצה לישון ליד כל חביות השחר? אני חושבת שזה רעיון ממש גרוע. במיוחד לסמל שמאיפה שהוא מגיע. אני... עד כמה דעות קדומות יש לכם בנוגע לגמדים בדיוק? רגע, אתה רוצה שאני אתחיל עכשיו, או לחכות כמה דקות? זה תלוי, אני ראיתי בעיקר נשמות של גמדים, לא הרבה גמדים, אבל אני עכשיו רואה הרבה גמדים, אז ראיתי כבר שניים רגילים ועוד הרבה אפלים. בכל מקרה, אני לא יודע כמה זמן אני אהיה כאן... המשימה העיקרית שלי היא למצוא את אבריל, אני אסתדר עם כל חדר שתביאו לי. באופן עקרוני, קיירו הוא אחד מהדמויות הראשוניות, אז החדר שלו יהיה בין החדרים הגדולים, אז אולי אתם רוצים לעשות סבב חדרים? זהו, אם לא תראה, קיירו היה הראשון שלקח חדר, אז יש לו את המאסטר בדרום הראשון. צדך לי כנראה, לא? כן, נראה שאני אשתלט על זה. אני חושב לתת לאבריל את החדר הגדול, אוקיי. תן את התנאים שתרצה עכשיו יש לי לקבל אחר כך. אוקיי. אני בסדר עם זה. אירן, מה אני צריך לגלגל כדי להעתיק מהמגילה? ארקנה? אתה לא... לפי מה שמבין הוא מביא להעתיק בספרים בהשאלה בדרך כלל, לא? לא, הוא מוכר לכם מגילה. הוא מוכר מגילה. אני רוצה את החדר בקומה העליונה. כן. תבקש אינהנסביליטי. אני רוצה אינהנסביליטי, אני רוצה להגיד אחר כך שאני רוצה אינהנסביליטי שאני מעתיק. והגמד יכול לתת לך גיידנס. זהו, בדף שלך כתוב, צריך כתוב על סקרייבינג ספלס, לא? לרנינג ספלס? קופיינג ספלס. כן, אבל זה כאילו השעות והזה. 2 hours 50 GP, once you spent this time. זה קופיינג פור סקרול. אוקיי. זה תחת הוויזארד, אני יודע איפה זה כתוב. בוא נפתח את הוויזארד. כן, זה לא כתוב על ספל קאסטינג, זה לא נמצא שם. זה תחת חוקים של קופיינג פרום הסקרול.
כן. אוקיי. Scribing a spell scroll? לא. אולי זה תחת סקרולס? אני ניגש לפליירס הנדבוק לספל קאסטינג. אני... המילה סקרול לא מוזכרת בפרק על ספל קאסטינג. זה בזה. זה ב... אב, זה תחת סקרול, זה ארקנה צ'ק של DC של 10 פלוס ספל לבל. כן. זה תחת סקרולס מופיע. זה תחת האייטם, כן. לא, זה ספל קאסטינג אבילטי. לא, רגע, סליחה. אינטליג'נס ארקנה. אינטליג'נס ארקנה. אני מעתיק לך את השורה לפאונדרי. אוקיי, הנה, זה מתחת, ראיתי. אוקיי, אז אינטליג'נס ארקנה, אני מבקש... גיידנס ו... גיידנס לא תקף. אביליטי? אז אינהנס אביליטי. אינהנס אביליטי ובלס. בלס זה יהיה תקף. לא, בלס לא. אינהנס אביליטי גם לא תקף. הוא שעה. למה? כי הוא שעה, וזה לקחה 4 שעות. אבא, אני אבקש ממנה להטיל כל פעם. 4 שעות, 4 התלות. אוקיי. אוקיי, הנה הלכו לנו 40 בריז. בזמן ששיר הולכת עם צל לגד אחר תחפש ממנה צל, נראה לך הוא ישרוד מבחינה מנטלית במבוך? מידנייט שולחת לכם טלפתית שיר, הוא עוד מעט חוטף נזק מוחי רק מעכשיו להיות איתנו. זה לא בשיחה הטלפתית, זה שצל ושיר לבד הולכים לגן החיות. תראה. תראה. הפתענו אותו. לא, זה תראה. למה אתה איתנו? זה שיר הולכת איתך. אני צחקתי. אז למה אתה אומר תראה? תראי. תראי, הפתענו אותו, הצקנו לו, we put them under the, over the cooking fire, technically under it, because the cooking fire kind of flew in the air, and we turned out the lights, and he was still able to keep his cool, and he looked cool. Even when you burned him. מה? Even when you burned him. Yes. לא, כשהורדתי את הצל, את החושך. כן, לא, קול זה גם קר. So he looked cool. While burning, he looked cool. That in it of itself is the reason why I think he'll make it in the dungeon of the mad mage. Because גם ככה אנחנו בסכנת חיים, כן? But we look cool doing it. אני מסכימה, זה חלק... זה דבר חשוב מאוד שכל גלדיאטור בתחילת חייו לומד. חייו כגלדיאטור, לא כשהוא לולד. תראו, הבעיה עם זה שאני בא לפה כל כמה זמן, זה שכשסוף סוף שמים לי את צל בידיים, בא לי לעשות קצת שטויות ולהתפרק, ורק אחרי זה אני חוזר להיות אני, אז זה כאילו, זה התוצאה, אתם מבינים? זהו. אוקיי, אז בוא נראה אם מוכרים פה שימפנזה. ושיר כזה פונה לאחד העובדים. מי פה אחראי על רכש של בעלי חיים? כנראה ז'אן, וככה זה מצביע על איזשהו בניין מרכזי שהוא לעובדים בלבד. אוקיי, אתה יכול להכניס אותנו והיא פשוט מוסרת לו מטבע כסף. זה מאוד נחמד, אבל מה אתם רוצים בדיוק? רכש של בעלי חיים. אתם... לרכוש. אתם רוצים לקנות מהגן חיות? או להשתמש בשירותים של הגן חיות כדי לקנות, בהזמנה. אתם נציגים של איזושהי ממלכה? אנחנו נציגים של ארגון הרפתקנים. יש לנו דרואידית. אוקיי. זה אמור להיות הסבר טוב. זה דרואידים ומשתמשים ומתעסקים עם בעלי חיים. דרואידים לא מזמנים בעלי חיים? זה תלוי, יש גם כאלה שהם שומרים עליהם, שלוקחים חיים ומאלפים אותם ומלמדים אותם דברים. אוקיי, אני לא רוצה שום קשר לעסק הזה אם יש לכם דרואידים, דברו עם מובלעת האיסברגד, אני לא רוצה להתעסק עם זה.
כן, בסדר. ויש פשוט הולכת לדלת שהוא הצביע עליה ודופקת. אחרי זה דופקת, אולי דופקת עוד פעמיים, אחרי זה דקה מישהו פותח את הדלת, נראה כמו חצי אלף. שלום, אתה מתעסק פה ברכש של בעלי חיים? בין שאר הדברים, מה אתם צעדים? לא, אנחנו רוצים לרכוש שימפנזה חיה במצב טוב. מאולפת עדיף, אבל אנחנו יכולים גם לאלף אותה בעצמנו. He looks you up and down כזה. יש זהב. למה? אף פעם, למה אתם קונים בעלי חיים? אנחנו שומרים עליהם, אנחנו מציגים לאנשים ש... מאוד עדיף שבינינו, don't get out much, קצת דברים מהטבע. אז אתה רואה, זה החבר הטוב שלי, צל, והוא היה לו חיית מחמד, שנראתה מאוד מאוד דומה לשימפנזה, שבזמן האחרון נפטרה. מה זאת אומרת נראתה מאוד דומה לשימפנזה? כי זה לא היה בדיוק שימפנזה, אבל זה היה, זה הלך על שתיים, והיה לו שעיר, והיו לו שתי ידיים. אוקיי. אתה יודע לבד התכוון, זה לא משנה מה זה בדיוק. לא. זה לא בדיוק. אז מה אתם מתכוונים לעשות איתה? לאלף אותה, לדאוג שהיא אוכלת טוב, שותה, עושה ספורט, ולשים אותה בבית יפה שתוכל לנוח שם בלי שיציקו לה הרבה. אתם יודעים ששימפנזה היא לא חיה ביתית, נכון? ולהפוך אותה לתבונתית, אתה שוכח את הפרט הקטן הזה. שקט, יא. זה לא... תקשיב, אני יכולה להבטיח לך, ואני יכולה גם לעשות את זה, לרכוש מעגל אמת ולעשות את זה בתוך האזור שלו, לומר לך שאנחנו מתחילים לדאוג לשימפנזה ולשמור עליה בריאה. יש לנו גם תוכניות ספונסר שיפט, אתם יכולים לשלם על תחזוקה של חיה ובתמורה לזה נקרא על אינקלוז'ר או על אגף על שמכם? אני מבינה אותך, אבל אנחנו רוצים לקנות שימפנזה. יש זהב, אתה יכול לקבל על זה זהב כמו שצריך, תאמין לי, יהיה לה טוב. תסתכל עליו, הוא לא נראה כמו בחורה, הוא בחור טוב ומצביע על צל. הוא לא יפגע בשורך, הוא לא יפגע בזבוב. אני רוצה שצל יגלגל פרסוויז'ן ויתרון. הרסתי את כל הדיבורים. אני יודע. But it's funnier this way. חוץ מזה שהיה מולות... לא יודע למה זה בהידן. זה ככה זה. זה בכוונה בהידן. כדי שלא תדע כמה טוב הצלחנו. הוא מסתכל עליך למעלה, למטה. צל עדיין נניח לבוש בגלימה שמסתירה את רובו. כן? אוקיי, מסתכל עליך למעלה, למטה. מצד שני, he's wearing the monk side of the robe. זה אומר? monk robes, לא... יש כאילו, זה רוב, תפרנו את זה, שאם אני הופך אותו, it's really dark, כאילו, easier to sneak around, אבל אם הופכים את זה לצד שני, זה monk robe, זה כאילו זה נראה הדבר הכי פשוט שיש. כתום בוהק? כאילו, מצוי כחוצה ל-humility, כאילו. אני צריך להעביר את זה דרך הבוס שלי, אני לא בטוח אם יש לנו שימפנזה פנויה כרגע, איפה אפשר לתפוס אתכם? All score manner? אוקיי, אני יודע. אוקיי, אבל אם אנחנו לא נהיה שם, אנחנו בכיף נשלם כמה שצריך על התחזוקה שלה עד שנגיע לקחת אותה. אם תבואו ואנחנו לא נהיה שם. זה תהליך, זאת אומרת, זה לא ככה סתם לוקחים חיות פראיות אליך לבית, זה לא... יש לנו דרואידית שתשמח כשאנחנו לא במבוך לספק לכם כאילו אוכל לחיות. רגע, אתם יורדים למבוך? לא עם השימפנזה. אוקיי, אז מי יטפל בה כשאתם לא נמצאים? מה? יש מי שיטפל בה. יש מי שיטפל, אל תדאג. אוקיי.
אנחנו לא חושבים על זה בצורה טיפשית, אנחנו דואגים לדברים ואז מחפשים לקנות. מה שאני מנסה לומר זה שיש לנו דרוידית which can make it worth your while. אתם גן חיות, she can bring in cool stuff. אני אחזור אליכם אחר, פתקם יסתובב וסגר את הדלת. אבל בבוקר, כי אנחנו אחר צהריים, בצהריים מוקדמים יורדים למבוך. אתם יושבים ככה מאחורי הדלת ואומרים את עצמו, פתקנים זה היה מוזר. אני לא בטוח אם זה נכון להגיד שהפתקנים הם המוזר, הוא סך הכל קיבל רק את שיר. אם שיר ומידנייט היו מגיעות לדבר, זה היה בכלל שאלה מצוינת. זה צריך להיות מוזר במידה מסוימת, להיות הרפתקן כנראה. תשמע, אני תמיד יכולה לעוף לגן חיות, להטיל על עצמי speak with animals, לדבר עם השימפנזה אם היא רוצה לבוא, ופשוט לקחת אותה איתי. רגע, בשלב הזה מידנייט הלכה עם רגנר לשתות משהו, או שמי זה היה? מידנייט נמצאת בפונדק, נותנת לרגנר לשתות משהו, ועסוקה ב... לנקות את הפונדק. טוב, אז רגנר שותה משהו, למרות שזה כנראה חלש מדי לטעמו. כן, כנראה שכל דבר פה יהיה חלש מדי. כנראה. ושאלה אירן, כי אני לא חושב שזה נמצא, שיש לזה סטטים. כמה אמורה לעלות מקטרת וטבק? שחר, אתה יכול להשתמש בשייל דיביני שלך כדי ליצור מסקקה ולתקן את האלכוהול. במה? ייצור מסקקה קטנה, לתקן את האלכוהול שיהיה חזק יותר. כנראה. Yeah, I have no idea what to do about pipes. יאללה, זרוק מחיר לפייפ וטבק. כמה היית אומר שזה עולה? זה ארטיזן קראפט של 3-4 ימים. זה כאילו... ארטיזן קראפט של 3-4 ימים, כן. אוקיי, זה... כן, אתה מדבר על לקחת את המקטרת הכי עלובה שאתה יכול למצוא. זהו, אם אתה רוצה משהו סביר, אז נגיד פיסת כסף. מעולה, אז וטבק? זה פחות או יותר, נגיד קופר לעשרה שימושים? קופר לעשרה שימושים. מה, אין מיסוי שלילי על טבק בשביל שלא ישנו? לא. 300% מס? קופר עשרה שימושים, אז 10 קופר ל-100 שימושים, זה אמור להיות מספיק. למרות שזה אולי יותר מדי. אוקיי. נעביר את היום? כן. כן. אני... כשאמוס מסיים ללמוד, הוא ילך... שמח, וילמד את זה למחרת כדי לפגוש את הבחור ועשיתי טקסט חור. אוקיי. בלילה אני עושה סקראי על הפלטינה קוין. לראות איפה הלך הבחור. יש סיבה שנתתי לו פלטינה כי קשה לבזבז אותם למישהו שאין לו. בלילה אני רוצה, כאילו בערב, מתי שאנשים מתחילים לסיים את העבודה, ללכת לשתות דברים כאלה. אוקיי, שלח לי את סקראי, אני רוצה לראות את התנאים המדויקים. זה ארוך, אני מזהיר אותך. בסדר, תן לי, נפתח זה בעצמי. Crying spell. אוקיי, particular creature. Yeah, it's a 15 saving throw. You have a possession and you have first hand knowledge. אתה לא צריך לגלגל את הוויזדום סייב. מה? הוא מגלגל. אתה לא צריך לגלגל את הוויזדום סייב. אני לא יודע למה הוא גלגל. זה אוטומט שלו. אוקיי, unsuccessful save, target isn't affected. Create an invisible sensor, 10 feet, you can see and hear through the sensor. Moves with the target. See invisible objects. היי, תמר, תטיל עליי גיידנס. Instead of targeting the creature, you can choose the location. אוקיי. קבל גיידנס, ויש לי שם.
גיידנס לא רלוונטי, אבל על הסייב מודיפייר נשתמש בפוזיישן אור גרמנט, ובוא נגלגל על זה קוף 20. התוצאה הייתה 5. אז מינוס 4 זה 1. ומה שאתה רואה זה, אתה נשאבת לרגע מהמקום שבו את נמצאת, ככה עושה מין כזה מסלול בליסטי לאורך די צד הרחב של ווטרדיף, פחות או לאזור הים והמזח שם, ו אז אנחנו רואים פשוט ככה התמקדות במטבע פלטינה וכל השאר כזה דהוי כמו טילט שיפט, ואז עושים טיפה זום אאוט ואת רואה שזה יד מחזיקה אותו, ואז את רואה שזה באמת אותו בחור ככה מחזיק אותו מול הפרצוף שלו ואומר, וזה מה שהם נתנו לי. ואז את שמענו כזה כן, פשוט השאלה היא רק, שמרת משהו משם? באמת? כמה? תסתכל על המטבע הפלטינה שוב. I think they're good for it. אתה רוצה לנסות? טוב, אז מיד נשים במשברת, אנחנו נלך אליהם ותקווה זה יהיה שווה, אתה לא קשור אליו יותר מדי, נכון? ואז הוא פשוט ככה מכניס את המטבע לכיס והוא פשוט מתחיל ללכת, ואת רואה שהוא פשוט לוקח איזה חבית ומזיז בכל מיני מקומות, לוקח רשתות והם כאילו מתארגנים ליציאה או שהוא מנקה משהו. מי די בעימת הראש? כנראה ינסו לשדוד אותנו היום. ייי! מה שהיא הבינה מכל זה, הם הולכים לנסות לשדוד אותנו היום. זה מעניין. היא מסתכלת, רגנר, כנראה יורו לנו אורחים בלילה, שתדע, אני הולכת לנמנם טיפה. היא עושה ככה וכל הציפורניים בחוץ כזה. בסדר גמור, אני כאן, אם תרצי אותי, אומר, בזמן שהוא מעשן מקטרת, האם עשיתי שורט רסט, רן? כן, אפשר להגיש שורט רסט. אם אתה רוצה משהו, תבקש מהגובלין, אפילו שהיא לא יביא לך כנראה. מעולה. בסדר גמור. אני... גובלין, אתה מלצר, אתה צריך לשרת אנשים שמבקשים ולקחת מהם את הסכום כסף הנאות לדרישה. יש מחירון מתחת לדלפק. פיין, whatever. רגע, אתה רוצה לסיים את המשמרת שלך כאילו, כמו הגובלין השני? אין לי בעיה עם זה. גלגל אינטימידיישן. הוא די רוטן וזהו. יופי. גם צל רוטן. צל, הולכים לנסות לגנוב לנו דברים בלילה. זה בסדר, אני אשאר הרע, אני אבדה. חשבות מסתם ללמוד, אבא רוס כאילו כתונך לישון וכזה. אבא רוס, תתעלם, אני בטוחה ש... לא, תגיד, אנחנו צריכים אותו שיחזור מחר בבוקר, אני צריך אותו לזה בסוף. אם הוא יבוא לגנוב, הוא יהיה פה היום בלילה ומחר בבוקר, יש לנו מרתף, אני מזכיר לך. אנחנו לא יכולים להחזיק אנשים במרתף, זה נגד החוק. באמת? טכניקלי זה לא, אסור לנו לבצוא אותם, אני לא בטוח שהקוד, אני מחפש את הקוד, מותר לנו לעשות. ניינייט, אנחנו לא מחזיקים מישהו במרתף. אני רוצה... אגנר, בבקשה, אם אתה שומע מישהו במרתף, בבקשה תשחרר אותו. אני רוצה שכל אחד מאחד מכם, תסמנו לונג רסט. אוקיי. I'm staying awake. אוקיי. I will mark constitution save. אז קונסייב.
אוקיי. אני אומר לכם פשוט, אם יש משהו, פשוט תעירו אותי. שכחתי לספור לחשים, אז רגע. איטלתי את זה, איטלת שני לחשים. לא, שישה. מה שישה? ארבע אינהנסביליטי. סבבה. אז שתיים. חמש. כזה. שיר הבוקר דופקת על הדלת של מידנייט. מידנייט, אף אחד לא היה פה. אוקיי, רגע, פשוט אומר לכם, אם יש משהו אז תעירו אותי ואני אבוא לעזור לכם. City crime against God וcrimes against citizens. אז קצת אחרי משהו כנראה ארוחת בוקר, יש דפיקה בדלת. קודם שיר פותחת, היא גם ככה עירנית. אתם רואים את ראשון עומד שם, דטיק, שפגשתם אתמול, ומאחוריו עומד מה שנראה כמו חצי אורק גדול ועם אורך סתכהה, והבחור עומד לפניכם עומד, היי, זה אני, חזרתי, זה דיון. אוקיי, שלום, שלום דיון. בואו חצוף, אני אקרא לכולם. הם נכנסים ככה, ודטיק ככה לא מרפק בצלעות, ונו, תראה להם מה יש לך. והוא אומר לשיר, זה משהו שעבדתי קשה כדי להשיג, והוא שווה הרבה הרבה כסף, ואם אתם לוקחים אותו, אני אצפה לפיצוי בהתאם. אוקיי, לא כל כך אכפת לתאי לקרוא למי שאכפת להם, תשב ותזמין משהו מהגובלין, ושפסולקת. וזה לא למטה, הוא ניגש לקומה השנייה. זאת אומרת, איפה שאתם גרים, לא איפה שאתם, לא איפה שהפעם. כן, לא כל כך אכפת לי, חכה רגע, תאי לקרוא למי שאכפת להם, ושיר כזה פשוט עושה, שולחת פיישן לדפוק לדלת של אברוס, טינק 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 טינק. כשכולם למטה. יש חתול על הארונית. כלים. כשכולם למטה, כשכולם מגיעים, אז רואים ככה דיון ככה מסתכל על כולם, אוקיי, אתם מוכנים לזה? הוא פשוט ככה שולף מתוך הכיס שלו, מה שנראה כמו מטה קצר, שבקצה שלו יש משהו שנראה כמו כוכב כזה, מין סטארברסט. הוא מניח את זה לשולחן. מה זה? זה מטה... נכונה לאברוס שואלת מה זה. אפשר לבדוק את זה? כן, זה מאוד פשוט, הוא פשוט לוקח את זה, אתה רואה אותו מנפנף את זה רגע באוויר, מכוון לכיוון אחד הקירות, ועוד מין כזה פיו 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 אור כזה ואפקטים וכל הצבעוניים וזה מהיר כמו לפיד בערך ועושה אפקט כזה פיו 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 והרבה אורות ונעלם. נכון? מחתול לזה ומסתכלת על שיר כזה שיר, קראתי את זה, ואפשר לחטוף אנשים ולשים אותם בתוך המרתף. זה לא מופיע בחוקים. אוקיי, הבנתי, אבל שנייה, אני עסוקה עם משהו אחר. כמה... מה, אנחנו... שיר כזה אומר... זה פונה לברוס. תסתכלת על הברוס, תסתכלת על מידנייט. וזה רגע, זה שלהם, כן? כן, זה לקחתי מאחד ה... אני אומר את הטיפשים שלהם. זה שווה הרבה כסף, נכון? הייתי אומר את זה בקושי מהמטבעות זהב. סולד! אוקיי, כך. רגע, שנייה. משהו קטן לפני שאנחנו מבצעים את העברה. ואת רואה את אברוס כזה בא וכזה, הוא כזה, תנו לי שנייה. ואברוס נכון. אתה מטיל לטקסוס. מה אתה עושה? דיטקציות? אוקיי, ואני אגיד, אם אתם, אם אפשר, תנו לי בבקשה 10 דקות, אני רוצה לבדוק את זה. ואני אעשה אידנטיפיי. אז ברגע שאתה מבקש את זה, הוא מניח את המטה על השולחן, אבל עדיין ככה משאיר עליו עין, לוודא שהוא לא נעלם לאנשהו. ואחרי 10 דקות אתה מבין שזה Wand of Pyrotechnics. אוקיי. מה הסרפס פוט של שניהם? דיון חושב זה כזה
וואו, מעל מטבור זהב, אני כנראה מסודר לכמה שנים הקרובות, מקווה שזה באמת יקחו את זה כמו שצריך. היה שווה לדחוף את הרו פעם ההיא. ודטי כזה עכשיו עצמו, טוב, מתי זה ייגמר? הייתי רוצה ללכת לישון מתי שוב. אני משתף אתכם פשוט, כן, כמו שאמרו, מטה של פיירוטקני. אוקיי, אולי מעמד בעוד זהב. טוב, מר דיון, נכון? זה הדיון? דיון זה הבחור הראשון, נכון? לא, זה דטיק. דטיק. אוקיי. אז אני אומר, אוקיי, דטיק, כמו שאמרתי, זוכר מה דיברנו? כן. אוקיי. רבורס כזה מתרקד, הוא כאילו סתם עושה סימנים למרות שהוא כבר התחיל את זה, והוא כאילו עושה את זה, הוא סתם עושה סימנים כדי לגרום לו להוריד את האג, כאילו, רגע, ואז כזה, כאילו, אז הוא לא מציב התנגדות, אבל תקן רואה אותו כזה קצת טוויצ'ינג כשאתה נכנס נימה, מה אתה מחפש? אני רוצה תמונה של איך הבחור נראה. איזה בחור? אימג' של אחד מהאנשים מהארפי. מהארפרים. הרפלים. הרפלים. רצוי גם הפונדק. גם הפונדק יהיה גם מדהים. אני רק רוצה שתקחו בחשבון שכשהוא עשה את זה, שמעתם רע שאפשר לשמוע אותו 300 פיט אווי, הוא הכריש את כולנו. זה זיקוקים, זה זיקוקים בשרבית. זה זיקוק, כן. מידנייט מחזיקה את החפץ תוך כדי שהיא אומרת, אם בלאקסטאף מגיע זה אשמתכם, לא אשמתי אי פעם. אוקיי, אז אתה אומר לו, תחשוב על ההרפלים, ואז אתה קולט מין כזה פלאשים כזה של מה שנראה כמו בית חווה, אתה יודע, שני בתי חווה עומדים באיזשהו שטח די גדול, עם שביל כניסה יפה לתוכם, כשביניהם עומד מה שנראה כמו מגדל קוסמים, אבל הבסיס שלו נראה כמו פונדק. ואז כזה, מין כזה מהר מתקרב אליו, ואתה רואה שהדשא הפונדק נפתחת, ובפנים יש פאב, ושאנשים צוחקים ואוכלים, ואנשים גם עולים למעלה לחדרים, ואז עוד כזה טוויסטינג כזה, ואתה רואה את, הוא יושב בשולחן מול דיון, ומדברים על איזשהו משהו אקראי וצוחקים, ואז על הדלת, ומישהו שנכנס לבוש בגלימת קוסמים, אבל נראה כאילו באמת הוא לובש את זה יותר בשביל השואו מאשר כי זה נוח והוא אוהב את זה. ואז זה עוד איזשהו פייד, ועל הקיר יש תמונה, יש ציור מאוד מאוד גדול של מה שנראה כמו איפשהו בין 15 ל-20 אנשים בגבהים שונים, גילאים שונים, כל אחד לבוש פחות או באותו סגנון גלימת קוסמים. ובמרכז על כיסא יחסית פשוט אבל עם כל מיני גילופים יושב מישהו שנראה ממש זקן, זקן לבן, הכובע שלו מכסה את הראש שלו כמעט לגמרי, יש קצת שיער לבן יוצא החוצה אבל הזקן שלו ארוך באחד הבטן והוא איזשהו נשען קצת על הכיסא ואז נגמר. אוקיי, שנייה. אוקיי, נדע. מידנייט שואלת, אז אנחנו צריכים אייטם אנקור או לא צריך אייטם אנקור? תהיה עזור, אבל עכשיו אני יכול לעשות שם סקריינג ואני יכול לדאוג אולי, אני יכול לעזור לך ליצור קשר. קול. אני בכל זאת... היה כאילו תוספת למקרה ולא, אבל זה גם בסדר. השרביט בכל זאת... אז שיר, אנחנו רוצים את זה או לא? כן, בטח, אנחנו יכולים לסמן עם זה מיקומים בקלות, להשתמש בזה כדי להפחיד יצורים, להלהיב יצורים, זה כמו לזרוק. אתם רואים ככה, דטיק עומד שם כזה, קצת מעשה את הסטמפלס וככה מסתכל. אז זהו, זה כל מה שאתם צריכים, בזמן הזה דיון נשען על השולחן. זה נחמד, נכון? תביא את הכסף. אבל אמרתי שאני מביא לך זהב. הוא מסתכל על דטיק הראשון. היא כזה מתפקעת וצחוק מולו. אומרת, חכו שנייה. והולכת פשוט, הולכת כזה, מסבלת כזה לצל. תעביר לי שנייה את הבור. Show me the gold.
תעביר לשני את הבור. כדי תגניב את זה ליד שלי בלי שיראו את זה. I do that. ויש לו לכת, פותחת אותו על הקיר במסדרון איפה שהם לא רואים, מוציאה משווע מטבעות זהב, חוזרת אליהם ומניחה לו כזה על השולחן בסטאק כזה גדול, טינק. ואני מוריד את זה, ואוסף אליי חזרה את, את הבור. הם כרגע חושבים שיש קופה סודית בתוך הקיר. זה יותר למלכות, הם ראו אותה הולכת תוך המסדרון, ואז חוזרת עם הכסף. כן, אבל זה היה מהיר מדי, זה היה... לא, לא, היא עמדה כאילו... רואים כזה את הרגל שלה. זהו. רואים את הרגל שלה כזה, היא רוצה שזה יראה להם משהו פה. לא מתחפת להם, זה רק פשוט דיון כזה מתחיל לאסוף את הכסף עליו, לתוך הכיס של הסרבה שלו, ופשוט ככה מוציא עוד מטבע אחד, ופשוט צורק את זה לכיוון דטיק. על הטובה, על הקשר שעשית. הוא תפס את המטבע, כן, מאוד נחמד. יאללה, בוא לישון. בהצלחה עם החיים החדשים שלכם. ונראה לי שזה מקום טוב לסיים. אל תשכחו לו לבזבז את הכל בפעם אחת, תשקיעו. יש חברה שמחפשת מימון לביטוח לבתים שקורסים ברעידות אדמה? חבר'ה, רגע, אני רוצה סבר על מה שקרה פה עכשיו. בעצם יש פה חבר'ה שהם מקושרים להר, איך אומרים את זה? ארטל. עברו שם, לא מקוטרים, עברו שם. עברו בפונדק. כן, אבל בעצם, הם יכולים לשמש עבורנו הספק לחפצים קסומים שאנחנו יכולים למכור פה. לא, הם גנבו ממישהו בדרך משם חפץ קסום אחד. הם גנבו? כן, הוא גנב את זה מאחד ה... אוקיי. ואנחנו השתמשנו, עשינו את כל הלולאות באוויר האלה, ליטרלי כתבנו בשמיים דברים, בשביל להשיג את היכולת לעשות סקראי על המקום בשביל לעשות טלפורטיישן לשם. I followed. It's a cunning way. Cunning way. כל מה שאנחנו צריכים זה שמידנייט תראה שם עץ אחד. ולחש רמה 6, טרנספורט ויה פלן, ופלן, לוידייק זה לא משנה מספיק גדול, שחר. אפלינק זה מספיק גדול בשביל מידנייט. אז אנחנו נסיים כאן. כל עץ שהיא ראתה זה מספיק, כי יש לנו בור. להתראות שבוע הבא. ביי ביי.